יש לנו עכשיו להתאמן על שתי מכשירים. אנחנו כבר הפכנו להיות מעצמה וירטואלית. אתם יודעים, איפה יש שיגור ויש שידור ויש שיעור בחצות הלילה? שרק תצחקו. איך השיר הזה? שרק תצחקו כל החיים. כי מי שצוחק בתקופה הזאת, זה נקרא גבורה. אז אצלי לא הופיעו התגובות. הנה, אסי הגיע, אז אתה יכול לדעת שהתגובות יופיעו. אתה כבר יכול לדעת שכולם פה, כל ציפורי הלילות. איך שמעון אמר לי, בוא תהיה... יוסי סייאס, צחיק אותי בשטות הזאת. הכנתם בירה ופיצוחים, שלחו לפה, נו. הנה, המעופף לשתף, ואז כולנו פה בעזרת השם. אני אמרתי אתמול, ואני כבר אומר את זה עוד פעם, אמנם זה נמצא בקללת ביראה, שכביכול היא ברכה, אבל אומרים שזה בעצם ברכת רשעים קללה. אבל ברמב"ם אומר, וכל מיני מפרשים אומרים העניין הזה של בלעם זה אחד שהוא בעצם או בולע עם או שהוא בלי עם. עכשיו, ומה הקטע הזה של בלעם הזה של... אנחנו מכירים שאנחנו הרי קוראים לו בלעם הזגג, מי שעוד לא מכיר את המילון של חיים עיקר, אז שיתוודע אליו. אז הנה נופית פה. בקיצור, כולם פה, ברוך פה, איזה יופי, שרי פה. אני מסודר, אנחנו מסודרים. אז מה הוא אומר? מה אומר? זה אומר, דרך כוכב ביעקב וקם שבט מישראל. זאת אומרת, אנחנו בתקופה הזאת שאנחנו חווים היום, טוב, אז ערב זך וערב צח וערב מבורך וערב משובח וערב שרק טוב יהיה בו בעזרת השם, אנחנו עושים קידוש השם, אתם תעשו שיתופים, תעשו, תזכו את הרבים, אפילו שזה נראה לכם מאוחר בלילה, תדעו. השעות האלה של הלילה אין בהם הפרעות. השכינה יורדת לעולם בחצות לילה. וזה בעצם השעה של הצדיקים, זו השעה של אין הפרעות בסביבה, כאילו חוץ מאותם הפרעות של הקאפואים ששמים לנו לפעמים עם כל אלה. אבל מימי, מה זה לא מצליחה למשתף? תמצאי, קודם כל מי שלא יכול לעשות שיתופים, שעשה אותם בקבוצות שלו בפיסטוק, בוואטסאפ. הם מונעים מהקהל הקבוע שלנו לשתף, אבל אנחנו בעזרת השם... אגב, השידור הזה משודר גם בטלגרם. זאת אומרת, אם אתם רואים, הנה אורל פה, חסות חזרנו. אז אנחנו צריכים חסות לא קצרה, חסות של בורא עולם על כל השידור. אז ככה, אז רואים שכאילו, אומר אותו בלעם, למה אני קורא לו לזה שאחראי, או כביכול אחראי, על כל המתקפה הזאת נגד אזרחי העולם, הקין האולטימטיבי. הרי הוא חייב להיות איזה סוג של בלעם שהמומחיות שלו לקלל. זאת אומרת, אז הוא המציא את תוכנת החלונות. לא הוא המציא, אלא הוא גנב אותה מהשותף שלו, שהיה אז סטיב ג'ובס, שהוא בעצם המציא את זה, זה היה פעם, מי שזוכר. התוכנה הזאת הייתה רק במקינטוש. ואת המקינטוש הזה בעצם המציא בזמנו, זה מה שנקרא אפל, המציא את זה אותו סטיב, והם לקחו לו את זה, אבל השאירו לו כביכול את העניין הזה של החברה השנייה, אבל גם הרגו אותו. אני אגיד לך, דורית, כל יום שידור, הלוואי שהשם יזכה אותנו, לא כל יום, כל רגע, כי... כל העולם שלנו, תזכרי, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. זאת אומרת, אתם תומכים ואני מדבר תורה, אנחנו בעצם ממלאים את המצברים הנפשיים שלנו, יש סוג של טעינה, כמו שאתם רואים את הירוק הזה של הבטריה עולה, אז גם אנחנו ניתנים ואני מתאים. ובעזרת השם, טוב, בגלל שהתחלנו מאוחר, אז בטח לא נגמור מאוחר, למרות שאנחנו לא מתנבים, אבל הנה עמית אומר, הלוואי כל יום שידור התורה. תודה לזוהר, תודה לכולם שפה תעשו את השיתופים, ובעזרת השם נוכל לראות את הפירות של התוצאות האלה כבר בזמן הקרוב. אז אנחנו דיברנו על, אני עשיתי את הכותרת, שאמרנו
מה ההבדל בין יהודי ליהודה? עכשיו, לנו הדביקו שם שהוא לא קשור אלינו בכלל. ותדעו שאנחנו רגילים, אמרנו, אנחנו, הרעיון שבעצם אני עומד מאחוריו, היא בעצם להבין שכולנו נבין שכל העולם הזה זה אותיות. ובאותיות, שמה זה אותיות עבריות, שבעצם מייצגים אותנו. מי שרוצה לצאת מהגלות המצרית הזאת, הוא חייב להבין שהוא חייב לדבר מה שנקרא שפת האם. שפת האם, כמו שיש, כמו זה בסיס האם, פיסטוק, היום אמרתי למישהו, אמרתי לו, הרי פיסטוק מתה, הרי פיסטוק הפכה את השם למתה, אז אמרתי, הרי פיסטוק מתה, אז אנחנו עוד נעשה מזה איזשהו פוסט כזה, אני אעשה, אם פיסטוק מתה, הוא התפוצץ מצחוק, שעה, כל היום צחק, כל היום מידע, למה, מה, איזה מידע, דורית, מה לא בסדר? בקיצור, כל הדברים האלה שאנחנו חווים, עוברים, צריכים לעשות להם תיקון. והתיקון הוא בעצם שאנחנו נדע את המציאות שאנחנו חיים בה. הנה, עירית ישר, אמרנו פיסטוק מתה, אז כאילו, הוא צחק שעה. זה לא משחקי המילים, צריכים להגיד את זה, הם קבעו לעצמם את השם, כנראה השם, הם שקבעו לעצמם את השם, זאת אומרת שהשם הכניס להם לפה לקרוא לעצמם מתה. אז איך שלא תהפכו את זה, זה או מתה או טמאה, או טמא או מתה. זאת אומרת, איך שלא תהפכו, בעברית זה ככה יוצא. אז או מתה, זה לא חייב להיות מאוית בטת ואלף, זה יכול להיות גם בטף ואלף, בטף ואי, כי זה באנגלית הפירוש הוא לא, אין לו פירוש, איך שזה נשמע, אתה מפרש את זה, איך שאתה רואה. אז אותי עדיף לך לכתוב מתה, כי ככה את גם הורגת אותם. גם זובין מתה. פעם הייתה בדיחה, אשתו של זובין מתה. אז מי שהכיר את זובין מתה, לא חשבתי על זה. אז מתה בתאילנדית זה נכנע, יפה. הם יהיו גם מתה למטטת רחוב, וואלה, יפה הורד. דוד כתב, דוד רפאילו, כל הכבוד, מטטה רחוב. אז היא באמת תטטה בסוף את הרחוב, את הרחובות שלנו, בעזרת השם. זובין היה חמוד. טוב, נו, אז יש כלל, הקונה מטטו הוא כבר הגיע. הקונה אז טוב, אז בוא ניקח, הם עדיין עכשיו חושבים שהם הולכים לכבוש את העולם, והם נמצאים בתוכניות ולבנות לעצמם עולמות שלמים, הם לא יודעים באמת שהם בדרך של הירידה שלהם, כי בעזרת השם, תראה, זה אמרנו קודם שבלעם קבע משפט, בכל המשפט שלו כאילו כתוב שאם רשם, זאת אומרת, בלעם היה נביא, הוא לא סתם נביא, הוא היה כמו משה רבנו. זאת אומרת, רואים שיש בעולם, כתוב לא קם בישראל נביא כמו משה, זאת אומרת, הוא שלא קם בישראל, אבל בעולם כן קם, אצל הגויים קם, ומי הוא? זה בלעם. הוא ובלק, עכשיו בלק תזכרו, זה אותו הקבל, בלק זה קבל. והם קוראים לעצמם קבל, כל הדברים האלה. הם קוראים לעצמם, הפכו את האותיות במקום בלק, קבל, והם החבורה הזאת של האילומינצים והבבונים. אבל בסדר, שאנחנו יודעים, אנחנו מסדרים להם טוב את האמצע, האותיות שיוצאות ומתחברות, ואתה לוקח את זה למקום הנכון, מפה קדוש של עם ישראל, שהוא לוקח בכוונה קדושה, אז כמובן שהדבר הזה מגיע למקום הנכון. בלק בן חמור, לא היה בן, הוא היה אבא של בלק בן חמור, החמור של, החמור של האיה. אז הקבל שנשאר, זה לא, זה יש לנו פה עוד כמה בעיות, תדעו, שארץ ישראל, ארץ ישראל, לא מנידת ישראל, מה שדיברנו בהם, ארץ ישראל היא המקום שבו
מחליט ומוחלט מה יהיה בעולם. ובטח שבהר ציון, שם זה המקום ששם מקבלים בשמיים את ההחלטות. והכוח שלנו כארץ ישראל, כעם ישראל, אנחנו שייכים לעם ישראל, יש לו את ארץ ישראל, יש לו את תורת ישראל. ורק אלה הם אחד. מנידת ישראל היא לא שייכת. זאת אומרת, ואם היא כבר שייכת, היא אותה נידה. נידה זה מה שנקרא מחזור חודשי או שנתי, או זה שצריך לעבור מהעולם. מתי הוא עובר מהעולם? בשנת השמיטה. זאת אומרת שבו בעצם יש לנו הבטחה מבורא עולם שהפוטנציאל בשנת שמיטה להיפרד מהדבר הזה. לא, היא לא חושב שרובם חוסלו, אני לא חושב, הם יחסלו אחד את השני בסופו של תהליך, אבל הם עוד לא חוסלו, הם עדיין פועלים. את רואה את זה לפי כל המשטרות השחורות, וכל אלה שהם עושים, וכל האנשים הממוסכים, וכל הזרקייה הזה שאנשים חוטפים, אז הם ממש לא חוסלו. זאת אומרת, בלק זה ארגון הגג של האילומינצים, שהוא בעצם, או שהוא יותר נוכל, אחת בארגוני התמנון הזה שעובד שם. אז אולי אתם עדיין לא הבנתם, אז אני רק אגיד ככה בקצרה, מה זה הארגון הזה ולמה ואיך הוא פועל. הם בנו את העולם שלהם בצורת הפירמידה. זאת אומרת, הפירמידה מלבד הצורה הגיאומטרית שלה, יש בה יכולות חזקות מאוד להשפיע על נפש האדם וגם על גוף האדם. אנשים לא מכירים את הכוח שיש בפירמידה. ומה יש בתוך הסיפור הזה של הפירמידה, ולמה זה בצורה הזאת, היא המשולשת. קודם כל, זה יודע לתפוס את הנפש למי שיודע להפנט. זאת אומרת, וההיפנוזה היא בעצם סוג של השתלטות חיצונית, כמו שאפשר להשתלט מרחוק על מחשב אחר, ניתן להשתלט על מוח האדם. זאת אומרת, השליטה על מוח האדם בא באמצעות כניסה ממשית באמצעים אלקטרוניים או באמצעי דיבור לתוך הנפש, לתוך האדם עצמו ולשלוט בו. לא, אנחנו לא... באמת עשו שיתופים, שייקה אומר איפה המשתפים והמשתפות. מה זאת אומרת נחדה לא נחיה? אנחנו בפורים, תזכרו שיש גזרה. הגזרה שקיימת היום, אתם רואים אותה בפועל. היא נמצאת והיא קוראת לצערנו גם לילדים, שהם אמרו עד הילדים, אבל זה לא בדיוק היה עד הילדים, כי יש פה, כי מה זה עד הילדים? זה סתם סיסמה נבובה, שהם לא הצליחו לעשות איתה כלום. מי שאני עוד פעם חוזר וממליץ, מי ש... שומע ומקשיב לנו, מה זה חסמו אותנו מלשתף? לא הבנתי. תדעו שאפשר את הפיסטוק האלה לטבוע. אם אומרים שחסמו אותנו מלשתף, יש להם, עכשיו יש איזו הצעת חוק שמישהו יוציא גם, הבנתי, שיהיה להם, לאותו פיסטוק, שיהיה להם מחלקת ציבורית, שיש בהם... שבו אפשר לעלות, אבל תדעו שאפשר לכתוב להם ולהגיד להם שאנחנו מתלוננים עליהם. עוד מעט אנחנו ניפרד מהפיסטוק האלה, שלא תחשבו שהם... אנחנו בעזרת השם, התוכנית שלנו היא להקים קהילה עם מערכת שידור עצמאית, שהפיסטוק כבר לא יהווה שום... נשים אותו ככה ברקע שמי שירצה לראות דרכם, וכל העסק הזה יעבוד בעזרת השם בצורה אחרת לגמרי. אנחנו עובדים על זה, ואתם תהיו חלק מהעסק הזה, כי הוא כל האנשים הטובים שאיתנו. אז זהו, תעשו את השיתופים דרך המסנג'ר או דרך הוואטסאפ, ואנחנו בעזרת השם נפיץ את זה ליותר אנשים. אבל תצאו ותיכנסו, אז אני מניח שזה יסתדר לכם. טוב, אז בואו רגע, נחזור רגע לאיפה שהיינו, הזכרנו להגיד על
אבל תדעו שבטלגרם, משהו שאמר, שרואים את השידור באופן שוטף, אמנם אין בו כיתוביות בשלב הזה, צריך לבדוק איך עושים שיראה בהם, ניתן לשייל שהוא איש החוץ מהמעופף לשתף, הוא גם הטלגרמיסט שלנו. אז הוא צריך למצוא איך יש כיתוביות ותגובות גם בטלגרם, שנשתמש בזה כאופציה רצינית. וואו, חסמו את אילנה לשבוע, למה? מה כבר עשית? תחזיקי, אני אומר, אל תיקחו את ה... אתם יכולים לפתוח כל אחד ממכם לפחות 10 קווים כאלה של פיסטוק. ואז אתה פותח כל פעם, אתה לא כל פעם רואה את השידור ממקור אחר. וזה הכי טוב לעשות. זה לא בעיה לפתוח. אתה פותח מיילים ופותח, נגיד פותח 5 מיילים, 5 יוזרים כאילו בדבר הזה של פיסטוק, וכל פעם אתה שם את המייל השני שלך, אתה פותח 5 מיילים, הרי בג'ימייל אתה פותח מיילים, כמה שאתה רוצה, אתה נותן אותם, והמסך הריק מעל הוידאו, ואז מה יהיה? אני אראה שם, מה עשינו? לחצתי על המסך הריק, לא יצא לי כלום. לא יודע מה קרה, שייקי. לחצתי על המסך הריק. מה זה? יצא בסוף ש... לא יודע מה קרה. עברת ללחוץ על המסך הריק, אז אהבתי את התמונה. כאילו, מה עושים? תגיד לי מה עושים. איפה עושים? רגע. וואו. לא משנה, זה נגמר באיזשהו מצב. לא ראיתי את זה, רק סליחה מהקהל של הפיסטוק. טוב, זה לא עולה לי, שייקה. לא יודע אם רואים אותי או לא רואים אותי. לא מצליח לראות מה קורה. רק שנייה. לא מצליח לראות. נצא וניכנס בחזרה. שנייה. לא, בפיסטוק בסדר, רק בטלגרם, יש פשוט ביקשו אנשים שנעלה את זה, הנה זה עלה. זה עלה, אז אני איך שרואים. בקיצור, אז הכל בסדר. טוב, סליחה. רואים אותי, בסדר גמור. אז טוב, איפה היינו? היינו בקטע הזה של... איפה היינו? רואים ושומעים, אז הכל בסדר. דיברנו על להקים את האתרים האלה של לעשות לך כמה כניסות, כל פעם בשם אחר, אז הורידו אותך מפה, תעלי מההוא. זה לא בעיה, קל מאוד לעשות את זה. בקיצור, ניקח את זה רגע למקום שחשוב להבין, על מה שדיברנו, כאילו גם כתבנו את הכותרת. אז אמרנו שיש מדינת ישראל, מדינת ישראל, יש עם ישראל, יש ארץ ישראל ויש תורת ישראל. מה שלא שייך זה אותה מנידה. עכשיו תגיד, איך יכול להיות, פה אתה קם ויש לך סדר, ויש לך פה כאילו בתי חרושת ומפעלים, אנשים עובדים והם הולכים לעבודה וחוזרים ויש להם משכנתות. זאת אומרת, אתם כל התיאורים שאנחנו מכירים, הם כולם תיאור של עבדות. כולם הופכים את כולנו לעבדים. יש דבר שנקרא גם בעבדים, או בכלל יש דבר כזה שנקרא התמכרות בעברית, בשפה שלהם, אולי לא כדאי אפילו להגיד, זה נרקוטיות. מה זה נרקומן ומה זה מכור, ומה זה שווה, בשפה העברית היותר מדוקדקת זה שבוי. עכשיו, הנה שמוליק פה ונעמה פה, והכל פה, הכל טוב, ברוך השם, ברוכים הבאים, ברוכים. אז תראו, אז העולם שלנו הוא טעות. עם ישראל, זה לא העולם, העולם שאתה נמצא בו הוא אותה מנידה שאתה נמצא בה, ואתה חייב לגלות את זה. זאת אומרת, העניין של יציאה מהגלות היא לעבור לגלות. לא סתם כל המקומות שנמצאים במרכז ההוויה שלנו, הם תמיד נמצאים או במילה מגילה, שאומרת שמזה אתה
יכול לגלות, נגיד, והמקומות החשובים שנמצאים במגילה, ויש דברים שנמצאים בלגלות. השלב המרכזי של הגאולה הזאת היא נמצאת באחד שקוראים לו גוליית. זאת אומרת, כל אלה קשורים לגילוי ולגלות, וגם הגוליית הזה זה הגילוי הסופי. עכשיו, מה הסיפור של הגוליית הזה והגילוי? שבעצם הוא הפואנטה. הנה, שאל, השם יברך אותך ברפואה שלמה והצלחה, תשתפו, תעשו מה ששי אומר, כי אנחנו מזכים את הרבים, כל אחד שאנחנו צריכים לזכות, אז תדעו שהזיכוי הזה בעצם מעלה את עם ישראל למקום שהוא צריך לחזור ולהיות בו. אז ככה, אז אמרנו שמבחינת הרעיון המרכזי, זה אומר ש אותו גוליית, אותו גילוי, זה דבר שאנחנו בעצם, זה שם המשחק. זה בעצם המציאות שלנו שבעצם אליה ובשבילה הגענו לפה, לעולם הזה. והדברים כל כך חשובים מבחינת הרעיון, שאתה הולך בצד אחד, יכול לחיות פה 120 שנה, וגם זה, ואתה הולך ואתה לא יודע שאתה הולך בעצם כמו החמור הזה, שמסתובב סביב, או הפרה הזאת, או השור ששמים לו מרדה, המרדה זה הדבר ששמים לו, והוא לא רואה, או לסוס היו שמים איזה פעם, הוא לא רואה את הצדדים, הוא הולך רק לכיוון שמוליכים אותו. לברך אותו משמו אתי, שבעלך יעבור את זה בשלום, בעזרת השם, רפואה שלמה, לבעלה של עכשיו, בקיצור, אז רגע, בוא רגע, הנה רן יושב על השיתופים, תעשו באמת שיתופים בצורה כזו או אחרת, שאנשים ידעו שיש שידור, כי הם לא מתריעים. זאת אומרת, אצלי הרי באתר הזה יש 5,000 איש מנויים בו. זאת אומרת, אז לפרחה, בסטטיסטית צריכים להיות לפחות 15%, זאת אומרת שזה 100-200 איש חייבים לעלות, כנראה שהם לא מפיצים את זה. אנחנו ראינו, הראינו את זה גם שיש בפייסבוק, שאתה יכול לראות את זה בטלפון אחר, אני יכול לראות, למשל, לשלוח פוסט, תשימו לב מה הם עושים, אתה שולח פוסט, אתה רואה אותו אצלך כאילו עשית את הפוסט, ואתה מקבל אפילו איזה 3-4 תגובות. אתה הולך לטלפון של מישהו אחר, אתה נכנס לזה, הפוסט לא מופיע. סבינו כמה הם עושים את הדברים האלה קשים, כי, אבל מצד אחד זה טוב שאנחנו מטילים עליהם אימה, כי אם הם מפחדים מאיתנו, זאת אומרת שהאמת אצלנו, והאמת מנצחת, לא יעזור להם כלום, האמת תנצח. בקיצור, אז טוב, אז בואו רגע נתמקד על אותו רעיון, שאמרנו שכל התיקון שלנו בעולם הזה, הוא בעצם לבוא לפה ולגלות מי אנחנו, מה אנחנו, איפה עבדו עלינו, איפה עובדים עלינו, למה אנחנו טועים. וכל החרטרונה הזאת היא בעצם באה בשביל לשנות את התפיסה הזאת, כי מי עושה את הסדר החדש? אנשים? ממש לא. זה בורא עולם. בורא עולם פשוט נמאס לו מההתנהלות הטמטמת חוגרת הזאת, שלא יורדת מהעם שלו, שהוא בחר בו, להיות מלך על העולם כולו, והעם הזה משתתה ויורד אני אומר, אתם שואלים למה היא לא מקבלת אותו, הם לא נותנים לנו לשדר, אתם לא הבנתם. אז עכשיו תראו, בואו נמשיך עם זה, אנחנו נפתור את הבעיה בקרוב, גם בעזרתכם. אתם תראו, אנחנו, כתוב שהשם יראה אותנו נפלאות, זאת אומרת, זה נפלאות זה גם המילה, זה נפלאות, זאת אומרת, יש אותיות נפלאות שבה הדברים האלה מסתדרים ומתאזנים. אז אנחנו עוד, אל תדאגו, זה עוד יגיע בעזרת השם ויתאזן. עכשיו,
בוא ניגע רגע, אז אמרנו שכל הקטע הזה שלנו בחיים, נכון, זה גם נון פלאות, שזה 50, נון זה 50, 50 פלאות, אז זה, וזה מה שצריך לקרות, ואנחנו גם היום יש ניסי ונפלאות כל הזמן. אז עכשיו אנחנו רגע ניכנס, אמרנו של הדבר הזה של הגילוי, ופה אנחנו צריכים לגלות מי אנחנו בעצם. בוא ניכנס לעצמנו ונגלה את המהות הפנימית שלנו, וזה, אמרתי זה גם בשיעורים הקודמים, חייבים לחלץ מהראש המון תובנות, המון דברים, שזה קשה מאוד, כי כל אחד, אני היום כתבתי משהו שעלה לי ככה במחשבה, וכדאי לעשות את זה כמו פתגם. כשאתה עולה מדרגה, אז אתה בעצם נפרד מהמדרגה שמתחתיך. וכשאתה, אז היא נשארת שם. אבל אתה בעלייה. זאת אומרת ש... אז זה ש... עכשיו, אם אתה סוחב איתך את המדרגות האלה כשאתה עולה, אז כמו זה סוג של סולם מתקפל כזה, אז אז אתה בעצם סוחב אחריך כמו קטר, שזה רובנו, רוב האנשים לא יודעים להיפטר מהקרונות של העבר שלהם. זאת אומרת, אנחנו משולים לסוג של קטר שמושך אחריו קרונות מהילדות, מכל מיני מצבים, ובמשך השנים אתה מושך אחריך חוויות, ומושך אחריך דברים שחווית או רצו יותר נכון שתחווה. ואתה או את או אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים להיפרד מהחוויות האלה, כי אותו דבר זה עניין של זיכרונות. כאילו, זיכרון מורכב מהמילה זכר וו' ונון, נכון? כאילו זה זכר, זאת אומרת משהו שהוא זכר, כאילו אין פה משהו נקבי, זאת אומרת הוא לא מתרבה, כי זה דבר אישי. זכר, זיכרון, זה כאילו כיחיד. עכשיו זה פה נמצא, יש לזה הרבה דברים, אבל לא אכנס לזה כרגע, כי כל דבר שיש לו שם נקבי, אז הוא היה מתרבה. אז פה זה זכר, והוא מראש נראה זיכרון, ואז אתה בעצם לוקח את את הזיכרונות, את החוויות האישיות שלך. הנה, את רואה, כל הכבוד לאורה. תדליקו דר לרבי חיים, תראו אישיות, תבקשו, תגידו שאתם מקשיבים לשידורים שלו, כי השידורים האלה הם שלו, ובזכותו ובעזרתו ובעזרת הבורא, שהוא בעצם יש לו את מפתח הגאולה לרבי חיים. טוב, אז תכף ניגע גם בקור, אז תזכירי לי עוד שנייה, אני רק אסיים את מה שדיברנו על הרעיון הכללי זה שאדם סוחב אחריו, ופה הרגילו אותנו לסחוב אחרינו. והם קובעים את זה בצורה כזאת שפה הם מכשילים אותך. העניין הוא כזה, שקודם כל במהות, שכשהיינו ילדים, אז קודם כל וגם עד היום, יש לך יום בשנה שהוא מוקדש, יום וחצי אפילו, זאת אומרת, בבתת המודע שלך הוא נקרא יום השואה. זאת אומרת, מכניסים אותך ליום הזיכרון ויום השואה, שהוא שקר מוחלט מבחינת שלהקדיש יום, חלילה מלפגוע מנשמה אחת של אלו שמתו על קידוש השם, וכדאי להבין שאלו שנפטרו בעצם היותם בני ישראל, הם, השם עשה איתם חסד בסופו של תהליך, כי הם אומתו בגלל שהם היו בני ישראל. מה זה שיתופים? כן, אתה ראית את הקטע של המספרים. פעם היה, אני יודע, 500 שיתופים, ובסוף השידור ממך היה 1,500 צפיות, וגם עורך 50 צופים. טוב, זה חלק מה... גם לשקר, אבל תזכרו, פיסטוק מטה. תמיד תגידו, פיסטוק מטה, אז הכל בסדר. הם קבעו לעצמם את השם הזה, לא אני. עכשיו, אז תגידו, תמידו להגיד, פיסטוק מטה, מה הבעיה? כאילו, אז
טוב, אז עכשיו רק, אז התחלנו פשוט לעשות את הסדר הזה בראש. אז אחד הדברים שהשרישו בנו, כאילו לדעת לחיות עם, עם מצב של דיכאון, מצב של עצב. ואחד הדברים שלנו כעצב, או עצבות, או כדרות, היא גם באה כצורה של הנדסת תודעה בצורה זו או אחרת. אחד הדברים הכי בעייתיים שהם עושים, לנו כעם, הם בעצם רוצים להכניס לך תמיד לשורש הדיכוי, תזכור שאתה בטלאי צהוב, אתה ממוספר, אתה סוג של ברקוד, אתה סוג של מספר, אתה רק בסטטיסטיקה, אין לך שום ערך כאדם, וזה, אנחנו עושים לך טובה שאנחנו מחזיקים אותך, והם לוקחים את ה... את המקומות האלה להשתלת תת מודע. ואז אתה בעצם מבין, שמע, אני בן אדם שניצול, ההורים או הסבים, ניצולי שואה בצורה זו או אחרת, אני נרדף, הם מחזיקים אותך תמיד כמישהו שנרדף. אז גם כל מעשי הגבורה שנעשו כביכול בששת הימים, או במבצעים שחרטטו אותנו, זה רק ניסיו של השתבח הבורא. הם לא באמת, הצבא הזה לא כזה מפואר, ולא כזה כמו שמציגים אותו. וזה הכל נותן לנו בורא עולם, אבל כשאנחנו לוקחים את הטובה הענקית הזאת שהשם נותן לך, שתהיה טייס טוב, ויהיה לך מטוס טוב, ומתנות טובות, ושכביכול תלחם באויב שלך, שאין לך באמת אויב. האויב האמיתי זה הם עצמם. האויב נמצא בתוכנו. וזה צריכים להבין. עכשיו, זה, יש כי בתוך המנידה הזאת, יש מנידה בתוך מנידה. יש בתוך הצבא, צבא שבתוך הצבא, בשבק, שבק שבתוך שבא משטרה. זאת אומרת, יש בכל גוף כזה שני גופים. האחד ששולט מלמעלה, ונסדר אותו כמו שהוא רוצה, ואחד שנמצא מלמטה, והוא חושב שהוא משרת את עמו או את משפחתו, והוא גם אידיאליסט, והוא גם את כל השמות של פטריוטים, וכל השמות שהם דפקו לזה. עכשיו, אז אנחנו צריכים פשוט להבין איפה אנחנו פשוט חיים בדבר הזה עכשיו. אז אחד הדברים של אותו רגשי נחיתות, אותו הרגש הזה שהורידו אותך, שאתה מסוג של בן אדם מדוכא. גם אגב, בהר ציון, שזה המקום של דוד המלך, תקעו לך שם בכוונה איזה פסל שאסור לשים פסלים שם, של ילדה כזאת בשואה עם מזוודה. כל פעם סיפורים, סיפורים של עצבות, סיפורים של דיכאון, זאת אומרת להכניס אותך תמיד במצב, תזכור, אתה נרדף, אתה מושפל, אתה אין לך ערך. ואת השם שהם קראו לך, יהודי. פה אני אומר לכם, ותפנימו את זה ותלמדו גם להגיד את זה, אין דבר כזה יהודי. אין דבר כזה, זה אחד השקרים הגדולים ביותר שנמצאים, כי הכל נמצא באותיות. איך היום, אתה קודם כל צריך להיקרא מבחינת הרעיון, העם הזה, שבט יהודה. אם אתה אכן משבט יהודה, או שבט יוסף, או שבט בנימין. אתה צריך להיקרא שבט. עכשיו, ואתה גם צריך להיקרא עברי. כי אתה מדבר עברית, אתה הנכד של אברהם העברי, וגם אגב, הנכד השני של אברהם העברי, הבן שלו השני, שנקרא, ולא בכדי, באותם אותיות. זאת אומרת, ישמעאל נקרא היום ערבי. ערבי ועברי, שינו את האותיות, זה אותם אותיות בדיוק. ואז לכן הם גם נמצאים פה, ויש להם, הם גם עושים ברית מילה, וגם לכן יש להם, עדיין זכות על חלק מארץ ישראל. ואמרנו, עברי וערבי זה אותם אותיות, ואנחנו לא צריכים לקרוא יהודי, זה ברגע שהורידו מאיתנו את ה-A, הם השאירו אותנו ביוד ובסוף, כאילו יוצא לך שמשהו שזה לא אתה. אז אם זה לא אתה, אתם יודעים, רואים יש את השיר הזה, אם אני, אינני, אני, אז מי אני בכלל? אתה מכיר את הקוני למל? אם אני אינני אני, אז מי אני בכלל? אז עכשיו, אז היהודה, אסור לקצר שמות, בוא, שקודם כל בוא נדבר בכלל
כי השם של אדם זה המהות שלו, זה הכוח שלו, זה החיות שלו, וזה גם מה שמוביל אותו בחיים. עכשיו, הקטע הזה של של קיצור השם, זה פוגם בבני אדם. אף פעם אל תקצרו שמות, אפילו שזה בחיבה של ילדים. אם אתה רוצה להוסיף שם חיבה, נגיד אתה אומר, אתה רוצה לקרוא לו, קוראים לו יהודה, תקרא לו יהודה יודלה, ולא, קודם כל תגיד את השם שלו, ואחרי זה את השם חיבה. ופה השם שנקבע לו, הרי מי קבע לו את השם, נזרקה בהורים רוח נבואה בעת קביעת השם. זאת אומרת, סוג של נבואה קטנה, שבעצם הם ידעו מה תהיה המהות של אותו ילד. זאת אומרת, אחרי בראשית מגיעה פרשת שמות, והשמות זה אל, וכתוב אלו שמות בני ישראל העולים מצרימה. זאת אומרת, עכשיו, פה בעצם, בכל התורה, רשומים כל השמות של כל בני ישראל היורדים מצרימה. היורדים, אמרתי אולי טעות עולים, זאת אומרת, היורדים מצרימה, ואז, כי מצרים צריכים לרדת. ופה, בדברים האלה של איפה שאנחנו נמצאים, איברנים. לא, זה, הדברים האלה שאנחנו צריכים להבין שהם לא משחקי מילים, זה לא, זה כשקרו באותו מעמד של הר סיני, זאת אומרת, כל נשמות, כל פוטנציאל הנשמות, זה עכשיו פרשה הזאת של יתרו, זה מעמד הר סיני, קבלת התורה. נכון, אז קודם כל, אז תדעו שאנחנו צריכים לבטל, אני אמרתי לאנשים, תורידו מהלקסיקון, אפילו, או תורידו מהשפה שלכם. יש הרבה דברים שאנחנו נלמד להוריד אותם. אחד, כמו שאמרתי, לא לדבר את המניעה של בריא או נברא, כי אתה נברא, ואז אתה לא יכול להגיד את הדברים האלה. עכשיו, אז לכן השפה שאתה אומר, אתה כל כך קשור אליה, זאת אומרת, אלה שמות בני ישראל היורדים מצרימה, זאת אומרת, פה אלו השמות, כתוב, יש שמות גם ארוכים, וכל השמות האלה שאסור לנו להשתמש בהם, ואחד השמות שאסור לך להשתמש, שואלים אותך מה, אתה אומר יהודי, אתה ממש לא יהודי. אתה, אם אתה כבר, אתה יכול להגיד, אני קודם כל בן, בנו של יעקב, אני בן ישראל, ואתה אומר, אני שבט יהודה. צריכים ללמוד להגיד, שואלים אותך מי אתה, איזה מוצא אתה, אני משבט יהודה. עכשיו, לא בטוח שאתה תמיד תהיה משבט יהודה, קודם היא כתבה על סבא שלה שהיה לוי. עכשיו תראו, כל הכהנים והלוויים שאנחנו מכירים היום, אנחנו לא בטוחים שהם באמת היו לוויים גם קודם. אז את לא צריכה להצטער, יש היום מוסכמות שאנשים קראו לעצמם, כי פעם קנו את הכהונה, קנו את הלוי, יכלו לקנות את זה, והם לא נולדו באמת משבט לוי. וזה דברים שחייבים להבין, שכשאתה רוצה לקנות איפה אתה חי, אז או מה המציאות שלך האמיתית, אז תדע ששינו לך אותה, וכשאתה יודע ששינו לך אותה, כמו שהאמינו, גרמו לך להאמין בבתי מחלות, שיש כאילו קוראים לזה בתי מחלות, או כמו שהאמינו לך שיש רופאים, ויש מנתחים, ויש את כל הדברים האלה, וכמו שהאמינו, שהאמנת שאתה משרת את המשפחה שלך, ואת הארץ שלך, ואת העם שלך, ואתה משרת תאגיד עסקי לחלוטין, שיושב על אדמת ארץ ישראל, השתלט על אוצרות הטבע שלה, השתלט על הבני אדם שבה, השתלט על כל המוסדות שבה, הוא קובע לך את סדר היום, הוא קובע לך אם תלך עם מסכה, הוא קובע לך מה תגיד, הוא קובע לך מה תאכל, הוא קובע לך איפה תישן, הוא כביכול קובע לך הכל. אז לכן שתדעו שאחד מהדברים שהוא קבע לך גם להשתמש בשם של התאגיד, אז אתה קודם כל את המספר. ואחד הדברים שאתה צריך לעשות זה לבטל את המספר הזה, כי המספר הזה הוא ממש לא אתה. כי המספר שייך, אמרנו, לסמך מם, ויש לנו מצווה ענקית וגדולה שלא לספור
את עם ישראל. זאת אומרת, אם יש היום הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, זאת הלשכה של השטן. למה היא הלשכה של השטן? כי אסור לספור בני אדם מארץ ישראל. ופה הם יושבים אלפי פקידים שמקבלים משכורות, וכל התפקיד שלהם, כביכול רוב התפקיד שלהם, הוא לספור כמה אנשים ואיך הם חיים ומה הם עושים, כמה הלוואות הם לקחו. זאת אומרת, בעצם הלשכה הזאת משרתת את רוטש ילדים, והיא לא סתם מסונפת, יש שלושה זרועות שמסונפים למשרד ראש הממשלה עצמו. מי זה ראש הממשלה? שתדעו שראש הממשלה, נתן לכם טיפ שאנשים לא יודעים. ראש הממשלה הוא לא קובע כלום פה בארץ, כלום עם שום דבר. כל מה שאתם רואים אותו שלו שם מוקף ביועצים, היועצים האלה הם אנשי האילומינצים, בדרך כלל הם רק קוראים לעצמם יועצים, והוא לא יכול לעשות כלום בלי אותו הביוב, אותו הקיביני בנט הזה, כל היצורים האלה שיושבים שם, יש להם פה דבר יותר חמור מזה. ליד החדר של ראש הממשלה יש שני חדרים ששם יושבים שני בחירי מוסד. מוסד אמרנו זה סדום, סדום זה בעצם הסוד של הסדם, של הסוד סמך בם הזה, הרי סדום זה סמך בהתחלה, מם בסוף ודלת ובב, אז הראש ממשלה, הראש ממשלה בעצם הוא לא עושה כלום. עכשיו באותו, לאותה לשכה שלו, לשכת השר, כאילו הראש, צמודים תמיד אלה מהמוסד, ואלה, הוא לא יצא למלחמה, והוא כל ההכרזות שלו, וקבינטים וקיבינימטים, הכל שקר. כן, גם אריק שרון היה ברוב המקרים בובה. אני אספר לכם משהו אישי. אני עבדתי איתו, אמרתי למי שמכיר את הסיפור, עבדתי איתו באופן צמוד, וחלבן, זיכרונו לברכה, בזמנו, אמר לי, אתה עשית אותו ראש ממשלה, תצמד אליו, תצמד אליו. אני הצמדתי אליו, ואז הוא אומר לי, אתה יכול לבקש ממנו מה שאתה רוצה, הוא ייתן לך כל תפקיד בממשלה הזאת. ואני באופן אישי, אולי, לא, פעם ראשונה שלא מיליתי את רצונו של האיש הזה, היקר הזה של החלבן. כי הוא אמר לי, מה שאתה, הוא אמר, כי הוא אמר, הוא לא אמר לי כהצעה, הוא ידע שמה שאני אבקש הוא ייתן. וגם אותו שרון, שאתה אומר, אותו שרון, באותו זמן שעשיתי אותו שבלה, הוא חיבק אותי שם במזנון הכנסת, ואמר לי את המילים האלה, הוא אומר, אני לעולם לא אשכח את מה שעשית בשבילי. זאת אומרת, וזה, הוא הבין שאני הקמתי אותו מהשפטות ועשיתי אותו לראש ממשלה. לא אני, בורא עולם עשה אותו, אני הייתי השליח, אבל גרמתי לאיזושהי התעוררות בשמיים שזה יקרה. נכון, כל אלה שנתנו עבודה יחסית טובה, הם הורידו אותם כמו רפול וכמו גנדי, או כמו כהנה, שהם היו אנשי יחסית, רפול היה איש של אמת, לא כל כך הסתדר איתם שם, לא שמע להם, והם הורידו אותו. רפול לא יכול למות מגל בים. זאת אומרת, זה איש חזק, הוא נרצח על ידי אותו מוסד, על ידי אותם אנשים שאתם מאמינים בהם. כמו שרבי נרצח שם, וכמו כל זה, אנחנו פשוט יודעים את הדברים האלה, וחייבים מאוד להגיד את האמת. ושתדעו, יש גם זמרים שהם מחסלים, מאיר בנאי חוסל, מאיר אריאל חוסל, כל אלה שעוזי חיטמן חוסל, כל מי שהתחיל, ואיך הם מחסלים אותם, הם גורמים להם או לסרטן או להתקפת לב, קל מאוד לעשות את זה, מזה אתה לא יכול להצקי בכל, הוא מת ממחלה, אף אחד לא יכול להבין למה. למה אל תדבר על זה, על מה? בגין עשה שם מהפך שקצת בלבל אותם באותו זמן הזה, לקח להם זמן להתעשת. הוא לא, רפול לא נפל, הוא לא נפל, הם הרגו אותו. הם כולם חוסלו, כי כל זמר או כל מישהו שיש אחריו ציבור שהוא מתחיל להתבטאות נגד הממשל, הם מורידים אותו. למשל מאיר בנאי הוא זמר שהיה לו פופולריות עצומה בין, והוא התחיל להחזיר אנשים בתשובה והתחיל להגיד שירים שבח ועלה לשם, הורידו אותו.
כנ"ל עוזי חיטמן. עוזי חיטמן התחיל לעשות שירים, וגם התחיל להתבטאות. אחד השירים המרכזיים שבגלל הוריד אותם, הוא דיבר על גם אני גדלתי בארץ הזאת, מי שמכיר את המילים, אתם יכולים להעלות את זה, תחפשו את השירים ותעלו את זה, ויש לו משפט חזק מאוד. הם יודעים יותר טוב ממני, יודעים יותר טוב ממך, מה טוב בשבילי, מה טוב בשבילך. על איזה אם הוא דיבר? הוא דיבר על אלה, אני הכרתי את עוזי חיטמן אישית, הוא היה חזק ויציב, לא היה לו שום מחלה, עבדנו איתו תקופה, והמוות שלו היה בהסתלקות פתאומית שהם רצחו אותו. ואני אומר את זה בפירוש. תדעו שאם השם לא ישמור עלינו, וגם אותי, מה לא מנסים לחסל כל רגע ורגע, אז אם השם לא שומר, אומרים שאם השם לא ישמור בית, שב שקט שומר. זאת אומרת, אז השם הוא שומר. אני ראיתי אצלי גלעד ארדן, אחרי שחשפתי את החבר שלו, יורם שקד, השופט הרמאי והשקרן והעושק והגנב, יחד עם יורם דנציגר ונפתלי שילו ועוד כמה אפסים, סיגלית אופק. כלומר, אני רק עולה את השמות, אני סתם מתעצבן, הם פשוט, אני רק מעלה את השמות ואומר, אז הוא שלח לי שוטר, שוטרים, כל הזמן באופן קבוע, הוא היה שר הביטחון פנים, הוא יכל לשלוט בשוטרים, אז תאמינו שגם אופרה חזה חוסלה, גם אופרה חזה חוסלה, נכון. אריאל בזידבר באמת יש לו שמירה מיוחדת שהשם שמר עליו, וגם כל החבר'ה האלה שהם עדיין פה איתנו. אז אנחנו פשוט תדעו שהשם שומר, ואנחנו נקווה, נתפלל תמיד שישמור על כולנו, על כל עם ישראל ועל כל אלה ש... כי לא יכול להיות שיוכלו להוריד את כולם. אז אמרתי על עוזי חיטמן, אמרתי על אריאל. עכשיו אם תראו את שורת ההתבטאויות של מאיר אריאל, גם יש לי חבר שהוא חבר של הבן שלו, הוא אומר שהוא יודע שחיסלו אותו. הוא גם ידע, הוא אמר את זה, אומר שמנסים להוריד אותו. כל אחד שמתבטא ויש לו ציבור וקהל, ויש לו השפעה כביכול, הוא אומר מילה אחת נגד הממסד או שיר אחד, עוזי חיטמן זה דוגמה, והשיר הזה בעצם שיר שכדאי להקשיב למילים שלו, שגם בטח תדודו טופס חוסל. אתם מכירים מישהו שיכול להתאבד עם כבל של 30 סנטימטר, של 20 סנטימטר, שיש בו 40 מצלמות על החדר שלו? הוא חוסל על ידי הוראה של שמעון פרס בזמנו. זאת אומרת, שתדעו, כל אלה שהאמנתם בהם, כל אלה שזה, הם אלה, אז אופרה חוסלה, כי הרי אין איידס, אז איך אפשר למות מאיידס? אין דבר כזה, זה המצאה שלהם, כמו שהמציאו את החרטרון. איך קראו לשיר של, אין לי פה טלפון פנוי, אבל אני זוכר את ההמנון של השיר הזה, אני נולדתי בארץ הזאת. הנה ברוך, הנה תקראו את מה שברוך כותב פה, ותקשיבו למילים של השיר, כדאי להזין לשיר, הוא מאוד מצמרר ואמיתי, ונעשה גם באותו הזדמנות לאותו עוזי חיטמן, שאנחנו נגיד שהוא באמת בא מאהבת ישראל, ככה אני רוצה להאמין, איש טוב, לא סתם זכה להלחין את השיר שאנחנו שרים אותו, אדון עולם, עם הלחן שהוא עשה לו, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. והזכות הזאת היא תעמוד לו, כי בכל זאת הוא בא מאהבת האדם ומאהבת ישראל. הוא גם היה הולך לבתי כנסת, אני לפחות נתקלתי בו כמה פעמים שהוא הלך, והם החליטו להוריד אותו בעקבות אותו שיר, שהנה אתם מה שברוך העלה פה, גם אני נולדתי בארץ הזאת, ואז הוא אומר על כל מה שנעשה בארץ הזאת, ושימו לב, אנשים שמתבטאים כנגד המנידה הזאת או ראשיה, הם מועלמים או נעלמים או חוטפים מחלות. זאת אומרת, יש איזה רב שהשבוע חיסלו אותו, אמר לא להתחסל, הוא היה רב של בית חולים אברבנל, לא של המשוגעים, אני חושב אברבנל, והוא התבטא, אמר לא לקחת את הזריקות האלה וזה, ואחרי כמה זמן הורידו אותו מהעולם. זאת אומרת, הם מורידים אנשים, הם לא מפחדים מאף אחד, הם עושים עכשיו את הכל לאור היום. אז כדאי שתדעו נגיד, אבל זה לא צריך להפחיד אתכם, זאת עובדה. אף אחד שלא ייכנס לי פה לא לפאניקות ולא לפחד. תכיר את האויב, תכירו שיש אויב, האויב נמצא בתוכנו.
הוא נמצא במשטרה, בעין, נמצא בצבא, נמצא במוסד, נמצא בממסד, נמצא בממשל. לא כולם יודעים, אמרתי לכם, יש בצבא שבתוך הצבא, טייס יכול לעלות לפני שהוא זרק, אחרי שהוא זרק הוא כבר נשלט על ידי ממש. גם הרב דוב ברקוביץ', החבר הטוב שלנו, שבאמת עשה עבודת קודש, הורידו אותו. הם הורידים את האנשים שנגדם, אבל הם שוכחים שבורא עולם יותר חזק מהכל, וכל אחד שיורידו, כתוב יצא השמש ובא השמש. זאת אומרת, השמש זה אותו אחד שהשם משתמש בו, השמה של אלוהים, המשיח נקרא גם שמש, אחד השמות שלו, ואז אומר, בא השמש, זרח השמש, או יצא השמש ובא, כאילו השמש היא אותו ששוקעת, היום מחר היא יוצאת, זאת אומרת, אז גם אם יש חושך, עכשיו זה לתקופה קצרה, מחר יש אור. שי אל מבקש שר המים, אני לא יכול שר, נעשה ברכה, נזכה את כולם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. גם כהנה יצא נגדם, וכביכול הערבים הורידו אותו, זה הם השבק עצמו, אותו דבר גנדי, כל מי שהיה ימיני מדי או אומר את האמת. עכשיו תדעו, איפה אנחנו נמצאים? ואני חוזר רגע לכותרת של השידור, העניין של יהודי. אל תיתנו לאף אחד לקרוא לך יהודי, ואל תגיד בלקסיקון שלך או בשפה שאתה מדבר שאתה יהודי. אתה תלמד להגיד, אני משבט יהודה, ואני בנו של אברהם העברי. גם את זוהר ארגוב הורידו, הכל נכון. כל אלה שמתו בצעירותם, הם בדרך כלל פה בארץ, שארץ קטנה, הורידו אותם. אם תשמעו עכשיו, ויש להם איזה קטע להוריד את אלה באמצעות החרטרונה, כי זה בעצם אחד ה... אני זוכר ש... איך נפטרים מיריבים? גם פוליטים ממציאים להם מחלה. יש מגפה ואז הורגים אותם, כי הרי זה הם שולטים, הרי הזרוע החיסולית שלהם היא אותו בית המחלות. זאת אומרת שצריכים להבין ששם זה נמצא. כל מה שיש בסרטים יש במציאות. כל מה שאתם ראינו, עכשיו הם גם עושים את זה בצורה כזאת, תבינו עכשיו מה שקורה, נניח ב... אתם רואים שמשדרים, נגיד, על הבבונים וזה, ואתם אומרים, איך לא מורידים אותם? כאילו שזה, והם אומרים, הם עושים בכוונה, משתמשים בקבוצות. אמרתי גם אתמול וגם כמה פעמים, 90, כמעט ו-8 או 7, 8 אחוז מהקבוצות או ראשי הקבוצות, למיניהם שנמצאים בפיסטוק או ברשתות, נשלטים או שייכים או, או שהם של עצמם, שלהם, של הממסד. ועכשיו, מה ההבדל בין, סתבי שתדעו שזה ככה, כולל רבנים, כולל רבנים מוכרים, תדעו, ממסדיים לחלוטין. ואני יכול להוכיח אחד אחד, אבל זה לא רוצה לפתוח על אף אחד ואני משאיר את זה בצד, השם יגלה את כל מה שהוא צריך לגלות. כי אנחנו מעריכים את כל מי שעושה ואומרים שלא לשמה, בסוף יבוא לשמה. עכשיו, טוב, אז עכשיו הקטע, הסיפור, אנחנו הרי ניזונים מהתשקורת ואנחנו לא יודעים מה האמת, אבל אתה, מי שנמצא כזה מחוץ לתשקורת, יכול לדעת מה האמת. אז בוא רגע נחזור לדברים שהתחלנו והפסקנו. אז אמרנו שאתה נקרא, שקוראים לך יהודי, תזכור ישר להגיד, ולא להגיד לעצמך, אני לא יהודי, אנחנו יהודים, זה לא נכון. אין דבר כזה, זה כינוי שהומצא על ידי האימונצים, במיוחד בגרמניה, להפרות שאתה לא סתם, זה גם נשמע ג'ויש, כמו קוראים לך ג'וד, או כל מיני שמות כאלה, זה לא נכון. יהודה, קודם כל ביהודה יש את שמו של בורא עולם. בתוך האותיות שמרכיבות את האותיות, יש את שמו של הבורא. יוד כ' וו כ' נמצא בשם של יהודה. וכשאתה עושה את זה ליהודי, אתה כביכול משנה את שמו של הבורא, ואסור שזה יקרה.
יהודה גם קיבל ברכה. יהודה קיבל מלכות. עכשיו אנחנו שייכים, אם אנחנו מיהודה, אז אתה בחר השם ביהודה ודוד מלכו, והוא בחר בהר ציון. שלושת המקומות האלה כתובים כטאבו בספר התהילים הנצחי של עם ישראל, ספר שנכתב ברוח הקודש. יש שם שלושה יסודות, כמו שנקרא בטאבו, שהשם בחר, עזב את יוסף ואת אפרים, ועבר ונתן את המלכות ליהודה, ואת הר ציון לדוד המלך, ואת דוד המלך כמלך לעולם, דוד מלכי מולך לעולם. זאת אומרת, עכשיו, העניין הוא, אז אם אנחנו יהודה, ביהודה, כשזה מאוית בדיוק כמו שזה נשמע, זה, יש בשם הזה עוצמה גדולה מאוד, ואז והעוצמה, הנה מה שאמרנו, שם השם במלואו, ברגע שהוציאו את ה-A ועשו את זה י', שיבשו בכוונה את שם השם, וזה לא השם שלו. והנה כמו שכתבה עירית, תודה רבה, שזה י' כ' ו' כ', ופה מורידים אותך בדרגה, וכתוב ככה, הברכה שגם ברך משה וגם ברך ישראל סבא, זאת אבינו יעקב, אני אקריא לכם מה כותב, מה הברכות של יהודה, אני יודע אותם בעל פה, אבל שזה יותר טוב לקרוא מהאותיות. יהודה אתה יודוך אחיך, אבל בוא אני רק אעביר לכם את זה, שתבינו מה זה יהודה מבחינת, בויחי שהוא מברך אותם, כתוב, תראו מה הוא מברך על יהודה, ותראו. בואו תראו מה זה יהודה. זאת אומרת, שתיים קיבלו פה את הברכות החזקות, שהם כמובן יוסף ויהודה, ויהודה הוא בעצם קיבל במפורש את, את המלוכה. ואם אתם רוצים להיות חלק מהתובנה הזאת של יהודה, רוצים להבין, תראו, יש לזה פירוש ארוך, אני לא אכנס לפירוש, אני אכנס רק רגע מקור, כתוב ככה, יהודה, יהודה, אתה יודוך אחיך, ידך, זו, הכל קשור ליד, יודוך, זאת אומרת, יהודה נקרא מלשון הודיה, יש ביהודה את העוצמה של אחד, הוא קודם כל מודה, וזאת העוצמה העצומה שיש בו, ונתנה לו את המלכות, שאתה מודה, גם אם פישלת, וגם אם אתה, קודם כל אתה מודה במציאותו של הבורא, ואתה יודע שהוא יותר חזק, בעצם שאתה עושה, וגם ככה דוד מודה, זאת אומרת, יש שניים שעודו מיד ועזבו, אומרים מודה ועוזב ירוחם, זאת אומרת, מי שמידת הרחמים גוברת על מידת הדין, שמי שמודה על האמת, אומר, פישלת, תודה. היום אנשים לא אוהבים להודות. עכשיו, אז בהודעה, יש שני דברים. אחד, יש בו הודעה, הודעה לבורא עולם, על זה שהוא שם אותנו פה, על זה שאתה מודה לו, וגם אתה מודה באמת, אתה מודה באמת האבסולוטית על קיומו של הבורא, וגם כשאתה עושה דברים לא טובים, אתה בעצם מודה. ומתי הוא קיבל את המלכות? הרי הוא בעצם, מתי שיהודה קיבל את המלכות? יהודה קיבל את המלכות בזמן שבו הוא עמד, כי אמרנו את זה פעם באחד השיעורים, אבל טוב לחזור על זה. הקטע שיהודה בעצם אומרים לו, זנתה קלתך, הייתה לו קלה שקראו לו תמר, שהיא בעצם הייתה בלשון האלמנה קטלנית. זאת אומרת, היא התחתנה, יש בתורה שאם אח נפטר, אז האח השני, גם אם הוא נשוי, הוא חייב לייבם את אותה אלמנה של אחיו. ואז מה שקרה בסיפור,
שלא בסיפור, אלא במאורע הזה שבעצם נתן לו את המלכות. ומה שהשם נתן לו את המלכות, כי, והמעמד שלו, זאת אומרת, כתוב, ויש, וירד יהודה מעת אחיו, זאת אומרת, אחרי שהוא עשה את מכירת יוסף, הוא זה שהציע את המכירה, אמנם הוא לא רצה להרוג אותו, אבל הוא הציע את המכירה, והוא היה המלך גם אז, למרות שראובן היה בכור, הם שמעו ליהודה, כי יהודה בעוצמות שלו, בשם שלו, כבר היה באותה מלכות, ואפילו שראובן היה בכור כביכול, המלכות ניתנה ליהודה על ידי האחים. עכשיו, אנחנו לא, אין לנו מושג והבנה מה זה האחים, ומה זה הכוח העצום, זה שכולם שבטי קה, וכולם, אין לנו בכלל תיאור והבנה והשגה. אבל בדברים הפשוטים שאנחנו יכולים להבין, זאת אומרת, אז כתוב, וירד יהודה מעת אחיו. ואז הדברים שהוא בעצם, הוא ירד מהמלכות שלו, מהגדולה שהייתה לו, בגלל שאבא שלו, הוא הציב את אבא שלו בזה שהוא לא גילה לו על זה שהם מכרו את יוסף וכל הסיפור שהיה שם. אבל ככה גלגל את זה הבורא, ככה יוסף מעיד שהשם עשה את הכל וזה לכן, אבל אנחנו היום סובלים עד היום מאותה מכירה, ואותו יהודה שהציע, זאת אומרת שאנחנו בני יהודה, זאת אומרת עדיין משלמים את התיקון הזה, וזה צריכים להבין, אבל אנחנו משנים את התיקון הזה כי לא הצלחנו, קודם כל אחד להודות, ההודעה או ההודעה שלנו לא מספיקה כנראה, וחוץ מזה אנחנו מתנערים מהמלכות, ואנחנו יורדים מהמלכות, זאת אומרת, עשיו קיבל, עשיו, כשהוא עומד, הנה אלנטל, כשעשיו יעקב לוקח את הבחורה, אמנם בצורה לגיטימית, אבל לא ישרה כל כך כביכול, כי את הבחורה מכר לו עשיו, ואז הוא עומד תחת אביו, והוא ממשש אותו, ואז הוא אומר לו שהוא כביכול במקום עשיו, אז עשיו צועק זעקה גדולה ומרה, וצעקה גדולה ומרה, ויש הבדל מן צעקה לזעקה, ואז הוא אומר, אומר את הדבר הזה מבחינת הרעיון, שכאשר תריד, ופירקת אולו. זאת אומרת, את זה הוא אומר לעשיו. אז מה זה, הוא אומר לעשיו, כאשר תריד ופירקת אולו, זאת אומרת, מה זה תריד? כאילו, לשון ירידה, אז תדעו שיש תריד, זה גם תרדה. תרדה זה כמו שאתה יודע, אתה יכול לרדות, במי אתה יכול לרדות? בעבד. ואם הוא הפך אותנו לעבדים, כמו שאתם רואים עם המנידה הזאת, שאנחנו מספרים ועבדים שלה, אז, או שהיינו עבדים במצרים, אז כשהוא מצליח לרדות בך, אז אין לו את העול שלך. עכשיו, איך הוא גורם, גם תרדה בו, אז מה שהם עושים לנו היום, הם קודם כל קוראים לך יהודי, אתה כבר לא יהודה. זאת אומרת שזה כבר דבר אצלי. דבר שני, מטביעים בך שאתה איש מסכן, נרדף ומפחד לצאת מהבית, אפילו שיש לך אח בסיירת מטכ"ל, או דוד בשב"כ, או קצין וזה, כולם סך הכל בלבלה גדולה. לא נתקלתי בהרבה אנשים אמיצים, כמו שמתארים בסיפורים. יש, היו אנשים אמיצים, אבל הם לא באו דווקא ממה שהם אומרים להם, שהם אנשים, זה דווקא היו אנשים הכי פשוטים וקטנים, אלה היו אנשים האמיצים. אז עכשיו, שלהבין רגע את המסגרת הזאת של הדברים, שנוכל ככה קצת להבין, שאחד מהתרדה שהוא רודה בנו, אותו עשיו, אותו ותיג'וק היום, אותו עמלק, אותו אחד שמסתתר בתוך הממשל ורודה בך, אותו ביוב, אותו קיביני בנט, כל אלה, כל האנשים האלה, הם רודים בנו, ורודים כביכול שאנחנו עבדים, ואנחנו צריכים להבין את זה, ברגע שאתה מבין את זה, אתה יודע, ואתה רוצה להפסיק להיות עבד, אז דבר ראשון, תחזק את עצמך. מה אמרנו שהוא אומר לו? אתה, בוא תראו את הברכה עוד פעם, יהודה, אתה יודוך אחיך, ידיך בעורף אויביך. כל מילה פה, כל אות, יש לה משמעות עצומה. השתחוו לך בני אביך. הוא לא אומר אחיך. השתחוו לך בני אביך. הוא מוסיף לברכה. גור אריה יהודה.
מטרף בני עליתה, קרא רבץ כאריה, וכלבי מי יקימנו. עכשיו פה הקטע, לא יסור שבט מיהודה, ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילו, ולא יקעת עמים. יש לזה פירוש ארוך, חכי, זה לא יסתיים. אוסרי לגפן, עירו ולשרקה, בני אתונו כיבס ביין לבושו, ובדם ענבים סוטו. חכלילי עיניים יין ולבן שיניים מחלב. זאת אומרת, הברכה שלו היא ארוכה יותר משל כולם, חוץ מאשר יוסף. זאת אומרת, יהודה, אומרים לך ככה, הוא אומר, לא יסור שבט ביהודה. זאת אומרת, שימו לב מה המילים שעומדים פה. ואין פה בשום מקום בתורה, ובשום מקום לא כתוב שאנחנו יהודים. כתוב יהודה. אז לכן, והוא אומר לך, שלא יסור שבט ביהודה, זאת אומרת, לא יסור שבט, הוא מחוקק. מי זה מחוקק? זה המלך. המלך מחוקק חוקים. ו... יש פה פירוש עצום לכל הדברים האלה, כי יש פה כל מילה, אבל זה לא השיעור עכשיו, אני רק לקחתי את זה בזה, ואז אומר בסוף, כשהתורה נחתמת, תראו מה הוא כותב על יהודה, זה הוא מקבל בזאת הברכה, ואז הוא אומר ככה, הוא אומר לו, קודם כל הוא כותב ש... ויהי בישורון מלך. עכשיו, בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. ועכשיו הוא אומר, מיד אחרי ראובן, הוא אומר, בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, יחי ראובן ועל ימות, ויהיו מיטב מספר. עכשיו, וזאת ליהודה ביומר, שמע אדוני כל יהודה, ואל עמו תביאנו, ידיו רב לו, ועזר מצריו תהיה. פה במשפטים האלה שמקבל יהודה, שמע השם את כל יהודה, איש יהודי היה בשושן, והוא בן ימיני, זאת אומרת, הוא בעצם בא משני שבטים. האיש היהודי הזה קוראים לו מרדכי. מרדכי נמצא פה בתקופה שלנו, עוד מעט חודש אדר, עוד מעט פורים. הרעיון, אני מקריא משתי מקומות שיש את האורחה, אחת פרשת ויחי, ששם יעקב מברך את בניו, ופה משה מברך את השבטים. ובשניהם אתה מבין שיהודה הוא המלך. עכשיו, אם יהודה הוא המלך, אז אנחנו צריכים להיות מלכות, וזה לא סתם מלך. כי המלך, מי שמולך בארץ ישראל, תדעו שגם אלה, שאר הדתות, לא רוצה להיכנס עכשיו מאיפה הם מגיעים, תכף, זה אחד הדברים של מרדכי היהודי, זה אחד הדברים שבו, מכיוון שהוא לא היה מושלם מיהודה, הוא היה חלקו מבנימין וחלקו מיהודה, אז קראו לו איש יהודי היה בשושן, בשביל להוריד לו את המלכות, כי מרדכי לא זכה למלכות. הוא הציל את עם ישראל, אבל לא זכה למלכות. ופה התיקון של פורים, שמרדכי צריך יהיה להיות יהודה, ולא היהודי. למרות שמרדכי היהודי, יש פה את ה-A הזה לא נחסרת, היא רק נוספת שם וב. כי כשאתה, יש הבדל בין היהודי ליהודי. הוא נקרא מרדכי היהודי. השם של הוויה עדיין, יוד כווקי, עדיין גלום בשם היהודי. אבל נוספה לו שם יוד, שאם אתה לוקח את האות האחרונה ואת האות הראשונה, זה יוצא יה. אבל הוא היה גם איש ימיני. זאת אומרת, הוא לא היה טהור מיהודה, ולכן פה השתלב איתו, אמא שלו הייתה משבט בנימין. עכשיו, וכשבאמת, כשבעצם קראו לו יהודי, בלי ההי, כי אנחנו קוראים לו מרדכי היהודי, הם קראו לו יהודי, בשביל לצמצם אותו, להוריד לו את הכוח הזה, וכשהוא בעצם, כל המלחמה של מרדכי,
בעולם הזה זה בעצם המלחמה שלנו, שכי הוא משבט יהודה, ומרדכי כתוב עליו, זאת אומרת שאומרים, שחזל כאילו אמרו, שכל הצרה הזאת של פורים, כל הגזרה, באה בגלל דבר אחד, שהוא לא הסכים להשתחוות לאמן. אז אומרים לו, תשמע, היית משתחווה לאמן, ולא היה כלום, העולם היה ממשיך רגיל. ככה זה, באמת, יש כזה פרשנים שיצאו מולו הרבה דברים של... אבל זה לא נמצא שם. כאילו, זה לא... אפילו אתה לוקח את זה למקום הזה, אומר, רגע, אומר מרדכי, כי מלך במהות שלו לא יכול לכרוע ולא יכול להשתחוות. כי הוא עצמו מלך. גם אחד הדברים שהיו ליוסף, הרי הוא היה עבד, ואחר כך עשו אותו מלך. וכתוב שכולם קראו לו אברך. אגב, הוא כתב גלגול של משה, זה לא, זה מרדכי, הוא גלגול של יוסף. בסדר, זה גם גלגול, בסדר, לא נכנס עכשיו לגלגולים האלה, אבל כל הסיפור שקרה לי יוסף, קרה למרדכי. בדיוק אותו דבר, זה גם באותם אותיות נמצא גם במגילה, אני אראה לכם את זה פעם, זה מדהים. זה דברים שחשפנו, ושאתה תראה שיש כתוב על יוסף, ויקראו לפניו אברך. זאת אומרת, אז מה זה אברך? זה אב רך בשנים, זאת אומרת שהוא צעיר והוא כבר אב, זאת אומרת שהוא... לא. מי שהציל את העם זה מרדכי, אבל הציל את העם, שניהם הצילו את העם כמובן, אסתר ומרדכי, אבל הזכות ניתנה כי אסתר הייתה בשלב של ייאוש, שאם את שואלת, אסתר כאילו התייאשה, והיא פשוט רעדה מהמלך, בעוצמה שלו, כי היא ידעה שהיא יכולה למות, ואז אומר לה מרדכי, שהוא נכנס איתה לאימות קשה מאוד, במגילה רשום במשפט אחד, אבל יש פה אימות מאוד מאוד קשה, שפה הרי הוא גידל אותה, הוא היה לה כאב, והוא גם, לפי המדרשים, היה גם בעלה בסופו של דבר, למרות שהייתה נשואה עם זה, יש הרבה מדרשים שרבה נסתר מהגלוי, כי זה מגילת אסתר, הכל שם באסתר, אבל אני רוצה רגע לגוע בעניין הזה שלה, שהיא שאלה על אסתר ומי בעצם הציל. אז אסתר אמרה שכל מי שיגש אל המלך ימות, כי זה החוק המדינה, ואם אני אגש בלי שהוא קרא לי, אז הוא יהרוג אותי. ואז שמה... נכון, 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 מה שצ'רלי כותב. אבל צ'רלי, תשמע, ברגע שאתה נותן לזה לקרות, תכף אני אגיב למה שאתה אמרת, תן לי רק להשלים את מה שהיה פה עם העניין הזה של ה... הנה, אתם רואים, נתן פה איזה שיעורן, תיתן להם את ההצעה הזאת, איך לעשות, שזה לא ייתקע. וגם תראו גם בזה, מה ששייל אומר שדרך דרך הטלגרם, אתה יכול לראות את זה בצורה שוטפת, וזה אותם מילים, אותו דבר, אולי, אבל לא משנה, כדאי שתיקחו את זה גם בחשבון. עכשיו, בטלגרם שזה פשוט רץ שם ואין תקיעות, נכון? שייל אומר שאתמול עשינו שידור, אף אחד לא תקע אותנו, אף אחד לא שיבש, הכל בסדר. אם מי שיש לו טלגרם, תורידו טלגרם, לא בעיה, תרשמו מיליון איש לירושלים, ואתם תראו את השידור במקביל, ובעזרת השם אנחנו נעשה את זה גם תכף בעוד כמה מקומות, אז ניפטר מהשיבושים האלה. למרות שהכי נוח לכם לאפליקציה המוכרת הזו, אבל כדאי שתעשו כבר רענון גם בחיים שלכם מהפיסטוקים האלה, כי היא מתה. נכון, לא, אני... לא שומעים כי אין לי מיקרופון, אני אקנה מחר בעזרת השם מיקרופון נוסף, ואז תשמעו אותי יותר טוב בטלגרם. אתם רוצים, אני יכול לקרב את זה, אז אולי תשמעו יותר טוב בטלגרם. טוב, בקיצור, רגע, פשוט לא רואה את זה במסך הגדול. טוב, קירבתי את זה קצת, בואו נראה שזה יהיה טוב. אז אמרנו שהקטע של אסתר, אני פשוט רוצה להשלים את זה,
אז היא אומרת לו שמי שהולך למלך בלי רשות, אז הוא, יש לו דין אחד, דין מוות. אז מה עונה למרדכי? הוא אומר לה, תראי, אם בעת הזאת לא תעשי כביכול את מה שמוטל עלייך, אז רווח והצלה יבוא ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו. מי היה אביה? מי זאת אסתר? מאיפה היא מגיעה? היא באה משבט בנימין, שזה, והאבא, הרבא שלה, היה שאול המלך. ואז אמרה לה, את ובית אביך תובדו. זאת אומרת, אותו שאול שמחיה את המלאק, את הגג, שהוא הסבא רבא של אמן, וזה המלאק שהוא בחיה אותו, אומרים שהוא חיה אותו כי הוא ראה ברוח הקודש שממנו תצא אותה מלכות של אסתר, שממנה הייתי הבן שלה יבנה את בית המקדש כביכול, ואז שמה בשביל זה הם לא... אז זה היה הסיפור בין ששאלתם על אסתר ומרדכי, מי הציל. בסופו של דבר היא אומרת לו, כשהיא מתעשתת ומצליחה, והיא צמה שלושה ימים, והיא מבקשת שכל העם יצום עליה, זאת אומרת, ומרדכי מגדיל לעשות, הוא לוקח גם את הילדים הרכים, כי כתוב בגזרה מטף ועד זקן, בדרך כלל ילד אסור שיצום, אבל הוא גם גרם לצום של ילדים קטנים, לא נתן להם לאכול, כי הוא הבין את רוע הגזרה, ולכן שמה? לא מאמין בסימנים של... בורא עולם לא צריך סימנים של שופרות. הדברים האלה שבאים מבחינת הרעיון, יש להם היום סוג של הולוגרמות, סוג של... הם יוצרים לך אשליות, שולחים לך תמונות שנערות מתמלאים בדם, הופכים לאדומים. תדעו לכם שזה הכל תרגילים שהם עושים בשביל לטפח אשליות של זה. תודה לטל שמפרגנת, השם ישמור אותך. אז, אבל פה בואו נראה למה זה שייך להיום. כאילו מבחינת הרעיון של... קודם אני רוצה להתייחס רגע למה שצ'רלי כתב פה, שזה בחיים שלנו ביום יום. יש כאן פעילות אינטנסיבית של חיסול או ריסוק הכלכלה, ועוד מעט היא תיעלם הכלכלה שאנחנו מכירים. בחודשים הקרובים הם מתכוונים לתת פה מכות קשות, הם רוצים, הם מציעים שפעות, שפעת העופות, הורגים כל יום מיליוני עופות, אין כזאת שפעת, זה המצאה שלהם. אותו דבר הם השמידו פרות בצורה אינטנסיבית. אני לא מבין איך בעלי הרפתות רואים, זה בדיוק כמו עם אותו חרת המגפה. הפרה מביאה אחלה חלב, עומדת, לא אין לה שום תופעות. הם קוראים לך הפרה המשוגעת, מכסים לו רפת, אומרים לו לפני שתהיה מגפה. החליטו, המגף הדבילי הזה של, שמשתמשים בו, אז ככה הם מחסלים את החקלאות. אבל אמרנו, הם קבעו 73 למנידה הזאת, זה מתקרב, יש לנו חודשיים, שלושה עד ניסן, זאת אומרת, הם יעשו הרבה צרות בתקופה הקרובה. אחד הצרות היא להשמיד את הכלכלה, ואנחנו צריכים להיות מוכנים לזה. זה לא יעזור לאגור מזון, זה צריך לפתח יצירה של קהילה שתוכל לייצר מזון. אבל כתוב שבשנת השמיטה אסור לך לטוע ואסור לך לשתול. אבל יש לך גם הבטחה שבורא עולם יזון אותך. ואם אתה צריך לאגור, אז אתה כאילו מפחד, כמו לצאת ממצרים. אז אני אומר לצ'רלי, אל תפחד. מי שכתוב, הוא זן, אתה אומר כל יום בתפילה, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. מי אלה הכל חי רצון? רצון זה צינור, תהפוך את אותיות, זה רצון זה אותיות צינור. הוא, יש לו צינור שנותן לכל חי. זאת אומרת, כתוב, הוא שומע את כולם, את הרי למה האריה שואג לטרף, בלה לא שומע אותו, הוא אומר, אז שם הזן, אתה אומר, מבצע קינים,
קינה זה דבר כמעט שבלתי נראית, והביצה של הקינה היא בעצם בגודל של ביקרון, ואתה לא יכול כל כך לראות אותו, אבל גם הביצה הזאת צריכה תזונה, והשם לא מחסיר מאף בריאה שלו. זה כמו שהחתול ברחוב שלך לא שואל ממה הוא יחיה מחר, אותו דבר כל השרצים וכל אלה שחיים סביבנו, אז גם אתה לא צריך לשאול ממה אני אחיה מחר. אם אתה מאמין בבורא עולם, נכון שאם אתה צריך, אומר לך שצריך לאגור, אז אולי תאגור, אבל אתה לא יכול לאגור, אתה צריך פשוט לסמוך על בורא עולם שיזון אותך. ותאמינו לי שאמרנו שיהיה פה נפלאות. עכשיו, אתם רואים היום יש אנשים שחוטפים זריקות, ויש אנשים שלא חוטפים זריקות. ולמה הם לא חוטפים? כי לכל כדור יש כתובת. לכל כדור יש כתובת. עכשיו, זאת אומרת שתדעו, אין מלכות נוגעת בחברתה. זאת אומרת, כמו שהטיפות של הגשם, שאמרתי ואני מדגיש את זה, יורדות מהשמיים אין סוף של מספר, אי אפשר לספור את הטיפות, של טריליארדים כפול טריליארדים. ולעולם אף טיפה שיורדת לא תיגע בחברתה. גם במצרים שהייתה מכת בכורות, זה היה מדויק על הבכורות. זאת אומרת, כשהשם מחליט שהוא רוצה, הרי הסדר החדש הוא שייך רק לו, כי הסדר הישן, כולל אל הסדר שעשינו עד היום, לא התאים לו, כי כולם שיקרו אותו. ואם שיקרתם אותו, אז אתם אמרתם, מה אמרנו, כאילו, כי אמרו לנו להגיד, בשנה הבאה בירושלים השלמה. מה פתאום בשנה הבאה? למה לא בעוד שנייה? למה בכלל צריך להגיד בשנה הבאה? משיח עכשיו, משיח נער, אנחנו אומרים, הרגע אנחנו רוצים. אנו, תשמע, אנחנו מסתדרים טוב, עוד שנה תחזור אלינו, כאילו, זה בערך מה שהם אומרים לבורא עולם. אבל לא רק זה. למה צריך לפחות, צ'רלי, למה? תהפוך את הלפחוד ללדחוף. אתה רוצה, תבין, התחילו לחיות באמונה. למה רוב הקבוצות האלה לא מצליחות לקום ולעשות אחדות? אפילו לא רעיונית. כי קודם כל היא נגועה בגאווה. וכתוב שמי שהוא בעל גאווה לא ישכון נגד עיני הבורא. הוא לא יעמוד מולו. לכן צריך לחתוך ולקצץ את הגאווה. משה מקבל מלכות עולם להוציא את מצרים בזכות אחד מהדברים שבו המפגש, אתה רואה את המפגש של משה מול בורא עולם. תחשוב שאתה, לפחות, אוקיי. לא, אני רק רוצה להדגיש פה מצב שצריכים להבין אותו. כשמשה פוגש, תחשוב שאתה זה משה, ואתה פוגש את בורא עולם. איך, נגיד, תשאל את עצמך, איך נראה לך שאתה פוגש, תמיד שהיינו ילדים, דמיינו איך נראה אלוקים, אי אפשר אין לו דמות ואין לו גוף, ולא דמות הגוף ולא כלום, אבל אתה פשוט אומר, תשמע, פתאום נגלה אליך, ואיפה הוא נגלה אל משה? זאת אומרת שיש התגלות אלוקית, היו התגלויות אלוקיות, גם לאגר הייתה התגלות, וגם לכל מיני נביאים הייתה התגלות, אבל אחד הדברים שהייתה התגלות מפורשת, והיא בתורה, והיא עצומה, הוא אומר, תשמע, גם לאברהם הייתה התגלות, לא משנה, אני נכנס להתגלות של אדם שכביכול הולך, ואז בורא עולם מתגלה אליו במדבר, ובמה הוא בוחר להתגלות? בקוץ, בסנה. זאת אומרת, רגע, מדבר מקום שומע, מקום עלוב, לא תגיד, ולא הייתה פה איזו הפקת ענק, שהשמיים, השמש התחלקה לארבע שמשות, או שזה הכדור העולם נחצה, או שכל מה שקורה, איזשהו משהו שכאילו, שם אתה מצפה, ששם אתה תגלה את בורא עולם. איפה אתה פוגש אותו? בקוץ. מה זה בקוץ? אמרנו כבר בשידורים קודמים, קודם כל זה קוץ של אות, אבל לא משנה כרגע, נכנס אבל עצם עובדה שאפשר להבין. אם בורא עולם בוחר להתגלות בקוץ, בסנה, שאיננו הוא קל, והוא רק חתכת עץ שבוער,
משה מבין את הדבר, ואנחנו צריכים גם להבין, שאם בורא עולם, שהוא כל העולם, והוא כל הגאווה שיש בעולם זה רק לא, כי אין גדול ממנו ואין שום דבר מבלבדו, והוא בצניעות שלו, הרי הוא נקרא, הוא ברא את העולם ומיד נעלם, כי עולם נשאו נעלם, וישר הסתתר, בורא מסתתר, הוא רוצה שאנחנו נחפש אותו, ואז החיפוש הזה חייב לבוא, צריך להיות אצל כל אחד ואחת מאיתנו, בתוך החלק הפנימי שלו, זאת אומרת, השיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא לא סיסמה שאתה תולה אותה על איזשהו סטיקר, שיוויתי השם לנגדי, זה מערכת חיים שאתה חייב לחיות בה, שאתה חייב ללכת בה, לדרוך בה, להקיף אותה בלכתך בדרך, בשבטך ובלכתך לתוך לישון בשכבך ובקומך. זאת אומרת, אתה רק קם, אתה אומר תודה לבורא עולם, אתה אומר מודה אני, אתה הולך לישון גם מודה, ואתה קודם כל צריך לחיות שבורא עולם לידך. עכשיו אז אמרנו, זאת אומרת, אז אתה מגלה, אתה אומר שאם תנהג כמו בורא עולם, אז אתה תהיה, אתה אומר, אם הוא רחום, תהיה גם אתה רחום. אם הוא חנון, הוא עושה חנינה לכל הפושעים. אז גם אתה תחנון את אלה שעשו לך רע, אין מה לעשות, אתה צריך כמוהו. כי אם אתה לא תהיה חנון, אז אתה לא תהיה כמוהו. כי הוא חנון, ואתה צריך רחום וחנון. כל השמות שאתה קורא לבורא עולם, אתה חייב לאמץ אותם. ויש פה... אז יש פה עניין של, אז הוא אומר, אז אם הוא ענב, אז משה לומד, שאם הבורא הענק הזה, שאומר לו, אני בורא עולם, במפגש הזה, הוא מתגלה לו בקוץ, אז הוא מבין את מידת הענבה של הבורא, וגם אנחנו צריכים ללמוד ולהבין את אותה מידת הענבה, ולכן משה נדבק באותה מידה של אותה פגישה, והוא מחליט שהוא ענב. זאת אומרת, הוא, למרות שמשה, יש לו את כל הסיבות לא להיות ענב, זאת אומרת, הוא גדל אצל פרעה, אל תשכחו, היה בן של מלך, הוא גם היה תופעת טבע נדירה, הוא היה 5 מטר גובה, זאת אומרת, הוא ענק, חזק מאוד, יכול במופיו עוד לפני שהוא נהיה משה, המפורסם כשהוא היה, כאילו כשהוא היה במצרים, עוד לא נגלה לו הבורא, הוא היה עדיין... בבית פרעה, כבן של פרעה, בן של בתיה, ואז הוא ביד אחת או במילה אחת, ויתמון אותו בחול, זאת אומרת, יש כמה פירושים, הוא אומר שם קדוש, בתוך שנייה מטביע אותו בחול, מעלים אותו, כשהוא רואה שני אנשים ניצים, ואז... כן, משה היה 5 מטר גובה, אז שתי קומות של בניין, אז תבינו מי זה משה. אבל העולם שהיה בתקופה ההיא זה לא העולם של היום טל, בכלל זה לא אותו עולם, זאת אומרת באותו זמן רק שתדעו למשל שאתם רוצים חידושים, תבין איך העולם הקודם היה קיים, העולם הקודם הוא היה בן של אמרם, אתה שואל איך ידע שאמרם היה ראש סנהדרין, זאת אומרת האבא שלו אמיתי זה לא פרעה, והוא עדיין היה בקשר עם אמא שלו, יוכבד ואמרם, אז הוא ידע שמות קדושים, כי אבא שלו ראש סנהדרין זה אמרם, הוא היה ראש הקהילה של עם ישראל במצרים, זה אביו של משה, זה לא מקריות יש בדברים האלה. עכשיו העולם שהיה קודם זה לא העולם שנמצא היום, הוא עבר המון שינויים, למשל, שפעם אישה הייתה, בתקופה היא הייתה יולדת, אז זה לא היה כמו היום. אישה הייתה יולדת, התינוק היה מתפתח בהר מאוד, זאת אומרת, יש מצב שבתקופות יותר קודמות למצרים, שכשנגיד בתקופה שנולד יעקב ויוסף, יעקב, אז התינוק, הייתה אומרת לו, האמא, היה תינוק הזה שהיה נולד, הוא היה נולד קטן, אבל בשניות, בדקות, היה הופך לנער. וזה היה, כי בכל היום זה נראה לך פילי, אבל גם תינוק זה דבר פילי, איך טיפת זרע הופכת לתינוק, עם שרי, עם הכל, עם גוף ובכי וזה. זה הכל פלא, רק אנחנו התרגלנו לסוג אחד של פלא. כי כל מה שהוא טבע בבריאה היא פילית. אז ועכשיו הקטע של... הפלא, הפלאים הזה, זאת אומרת, אז מה היה שם? התינוק היה נולד, ואז האמא אומרת, איך שהיה
תוך שניות או דקות. אז היא הייתה אומרת לו, בני, תביא לי את המספריים שתחתוך את החבל הטבור שאתה קשור אליו. זאת אומרת, הוא היה מביא למספריים, הוא כבר ידע לדבר, וכמו שאתם רואים, שכמו שנולד יעקב ועשיו, כולו אדרת שיעה. זאת אומרת, הבן הזה יורד, אחד איש חלק, אחד איש אדרת שיער, ואתה מבין שיש לו אדרת שיער, זה לא תינוק ג'ינג'י, זה גבר עם אדרת שיער. עכשיו, כי התורה לא עושה מקדישה, אז אתה יכול ללמוד מזה שהדברים של היום הם לא דומים למה שהיה פעם, העולם שם היה שונה לגמרי. ופה כדאי להבין איך העסק הזה בנוי. היו גם אנשים ענקים פעם, היו כל מיני סוגים של ענקים גם פה בארץ ישראל, אבל אם תרצו נעשה שיעור על הענקים בנפרד, לא עכשיו, הרי כשיהושע מגיע עם המרגלים ואז רוצה להכניס לו לארץ ישראל, אז הם רואים, ראו את בני הענק. עכשיו שתבינו מה זה בני הענק. זאת אומרת, שכתוב על חומות יריחו, אז אם הענק, הם מתארים את הגובה שלו. זאת אומרת, למרות שאי אפשר לדעת איך הם, אבל הם נסו את הפרופורציה בין הענק לבין האיש הממוצע, שגם הוא היה גבוה. נגיד שהגובה של אדם היה 2 מטר, ושזה גבוה, או אפילו 3 מטר, או לא משנה כרגע, המטרים, אלא רק ההדגשה, והם אומרים למשה, כשהם חוזרים לסיכום של הריגול שלהם, ואומרים שהיינו ביניהם כחגבים. קחו רגע חגב, חגב מול בן אדם, זאת אומרת, אם אתה בן אדם, קח חגב. מה הפרופורציה של חגב ובן אדם? זאת אומרת, אם זה 5-10 סנטים, של חגב, נגיד חגב ענק, נגיד 20 סנטים, 30 סנטים, למרות שזה לא, זה אותו חגב נניח, אז מה הפרינציפ של הגובה היחסי בין הענק לחגב? אותו החלק היחסי, תבין שאם אנחנו נראינו כבני אדם מול הענק כחגבים, אז זאת אומרת, אז תבינו איזה גובה הוא היה. זאת אומרת, הוא היה צריך להיות גובה של R. עכשיו, דבר כזה, כמה הוא אוכל ביום, איך הוא אוכל ביום, ואיפה הוא גר, זאת אומרת, אז אם היו חומות יריחו ששמרו על הענק, אז זאת אומרת, החומות האלה צריכים להיות בגובה של הענק. זאת אומרת, שאם הוא גובה של, בוא נלך על כמה מאות מטרים, אז כי היחס בפרופורציה בין חגב לענק, שככה מתוארת התורה, אז אתה יכול להבין שבין הענק לחגב, יש לך גובה, זאת אומרת, יש לך שאתה כביכול גודל של חגב, אז כמה הוא היה ענק ממעליך? זאת אומרת, זה אחד שער ענק עומד לידך, שהוא, אתה יודע, כשבן אדם רוצה לתפוס חגב, אז ככה ענק יכול לתפוס בן אדם, שאתה הופך להיות לאצבעוני, מי שמכיר את הסרטים האלה של פעם. כתוב כי הולך ופוחת הדור. הדור הולך ופוחת כי קודם כל, האדם הראשון היה קרוב למרכז הבריאה, למקום שבעצם ממנו מושתת העולם, לרקיע היותר, זה לא רקיע, אלא הכוחות שיותר מתקרבים לרקיע. זאת אומרת, הידע והיכולות שהיו פעם, אין אותם היום. היום זה חלש מאוד, זאת אומרת, גם הדור חלש מאוד, הם חושבים, כל אלה שאומרים לך, שאלה של פעם, הם מציירים אותם כאדם קדמון, מה זה הקשקוש הזה? איזה אדם קדמון? מי שיצא מהקוף והוא אדם קדמון, שישאר, עד היום נשאר קוף ואדם קדמון. זאת אומרת, המילה אדם קדמון היא בעצם שייכת לאדם הראשון, ולא בצורה של זה עם המבוטה והממוטה. אז עכשיו, אז צריכים להבין, אבל בואו תביא, התורה מראה לך מה היו הכישורים שלהם בדור ההוא, שהיום בוא תראה לי על פית אחד שיכול לעשות משהו כזה. נגיד השבטים, שמה מביא יוסף את דיבתם רעה לאביהם, אז מה קורה שם? הם בעצם היו אומרים שם קדוש ומייצרים פרה ואוכלים אותה. פר או פרה ואוכלים אותה. והוא אמר הוא הלך והתלונן ואמר, אבא, ראיתי אותם אוכלים עבר מן החי, שזה, יש פה איזו הלכה מסובכת שיש בה, מה זה עבר מן החי? זה כביכול חיה שלא נשחטה כראוי. אז יש עניין אם שחטו אותה כשהיא הייתה, אם היא לא, הם ברו אותה בעצמם, הם ברו פרה ואכלו אותה. אז אם הם ברו פרה בעצמם, זאת אומרת, אז הם היו חייבים בשחיטה, אומרת ההלכה שלא היו מחויבים בשחיטה, והוא הוציא דיבתם רעה, ובשביל זה כל הצרה קרתה. אבל אני רק רוצה לגוע
שתבינו, אם על זה הולך להוציא דיבה, זאת אומרת שאתה רעב, תחשבו שאתה בן ישראל, אתה הולך, מייצר לך את האוכל שלך, אבל לא סתם אוכל, אתה מייצר לך פרה, ואוכל אותה על הדרך יחד עם האחים שלך. וזה, עכשיו, אז תבינו כמה היום אנחנו פרימיטיביים, זאת אומרת, הוא בעבל פה היה יכול להוציא פרה, או שאתה רואה את זה במפגש הזה מול פרו, שבו תראו לי היום מישהו אחד בעולם שיכול לקחת מקל, לזרוק אותו ולהפוך אותו לתנין או לנחש, אין דבר כזה, לכן תבינו מה היה הכוח שלהם. זאת אומרת, אותו הכוח של פרו, הוא יכול היה להגיע במילה, פרו, שתבינו, מי זה פרו? אמנם היה קטן וננס בגודל שככה מדברים אותו, זאת אומרת, אם משה 5 מטר, הוא היה בגודל של בקבוק קולה. זאת אומרת, בקבוק סודה, לא משנה. ואז, אז תחשבו רגע את הפרופורציות בין משה, ה5 מטר, ל60 סנטים. זאת אומרת, אתם מבינים את הקטע? ופרו יש לו כוח שהוא שולט בכל העולם. עכשיו, זה דברים שצריכים, אנשים לא מכירים את הדברים האלה, וכדאי שאנחנו נחדש אותם ונביא אותם, שפשוט יבינו את הדברים האלה קצת יותר לעומק. עכשיו, אז אותו פרעו, הרי כתוב בוא אל פרעו. נכון, יש עכשיו, קרא לו לא מזמן, אומר לו בוא אל פרעו, אומר לו, צריכים להגיד, לך אל פרעו, נכון, מבחינת הרעיון, לך לפרעו, כי הוא פרעו שם, לך אליו. אומר לו, לא, מה אומר הסוד פה? אומר לו, מה זה בוא אל פרעו? פרעו, הרי בואו נבין רגע מה היה במפגש הזה בין משה לפרעו. פרעו היה המחשף הכי גדול בעולם. אגב, פרעו לעולם לא מת, הוא השטן עצמו, הוא חי לעולם, עד שהוא ישחט אותו. הוא הלוויתן, הוא הפרעו שאומר על עצמו, אני לי יורי ואני עשיתיני, ברגע שעלה לו השתן למוח, אז הוא בעצם קצת, בשזה הוא גמר לעצמו את הקריירה. כי כתוב שכולם מתו במצרים, עד אחד, נשאר עד אחד, נשאר פרעו. ראיתם את הדבר הזה, שי? ראית את הלבן הזה שנכנס לפה? ראיתם? אבל למה אומר לו, בוא אל פרעו, אני השם בא איתך ביחד? בוא, זה לא כפשוטם הדברים. אני אומר ל... זה לא היה ידע של שפות שאתה חושב, צ'רלי. השפות שהיו, ואני אומר לכם את זה כחידוש, כי הקטע הוא, השפות שבו הוא ידע, אלו שפות הכישוף. מה, שפת הכישוף? הוא ידע 69 שפות כישוף. הוא לא ידע את השפה העברית ואת הכוח שלה בבריאה. ולכן יוסף עלה מעל פרעו, כי היה לו שפה אחת יותר, לא שפה רק בפשט, זה סלנג, זה שפה בעומק, זה שפות הכישוף. לימד אותו, איך יוסף ידע, אומר המדרש, לימד אותו שר הצבא של בורא עולם, המלאך מיכאל בא ולימד אותו את כל השפות האלה, ואז הוא ידע לעמוד שם. אלו דברים, כל הסיפור הזה של מצרים זה דברים של יוסף, אין לנו השגה והבנה, אבל אפשר להבין שזה לא הכוחות שאתה מכיר בהם. ופה הדברים האלה מאוד חשובים להבין, שיש פה עולם שלם שאנחנו לא מכירים, ואין הדברים מעולם כפשוטם. זאת אומרת, פשט אומר, יש התורה כתובה כפרדס, יש פשט, רמז, דרש וסוד. והפשט, כשאתה נשאר בדברים הפשוטים, אז הפשט זה גם, שברגע שזה אולי פשוט, אבל זה גם, זה, מהיפוך האותיות זה טיפשות. כאילו, פשט זה טיפש. אז לכן, לכן לא צריך להישאר בפשט, צריך לעלות ולהתעלות, כי עם ישראל כתוב, והגית בו יומם ולילה, אתה חייב ללמוד על מה המהות, ולא מה שלימדו אותך, ורצו שכביכול תדע. אז השפות שידע פרעו, אז קודם כל בואו נבין מי זה פרעו. פרעו זה סוג של מחשף על שיודע לעשות חושך באמצע היום, ויודע לעשות המון דברים, ויש לו תחתיו חרטומים, החרטומים האלה נקראים גם ערב רב. והם אותם אנשים שקראים ערב רב, הם גם כן נפחתו עם הדורות, אבל הם עדיין שולטים בנו, כי על כל אחד כזה, שיצא ממצרים, יצאו 49 ערב רב. אחד המפרשים והרבותם. ופה צריכים להבין את כל הסיפור הזה של
איפה אנחנו נמצאים עם אותו פרעו שעומד מולנו גם ברגע הזה, זה הפרעו, אותיות ההפרעה ואותיות, או בכלל זה או העורף, זה מה שמפריע לנו בחיים. אז אמרנו, אז בואו נגיד רגע את הסיכום של בוא אל פרעו, מה שהוא אמר, זאת אומרת, זה בוא אל פרעו, השם היה חייב לבוא איתו ועם אהרון, למה הוא היה חייב לבוא אל פרעו? אז בואו נגיד לכם איך זה היה. קודם כל, כשפרעו לראשונה, קודם כל, בגלל שהוא מחשף על, והמלכות שלו הייתה הכי שמורה בעולם, זאת אומרת, הוא גם היה שליט על כל העולם, זאת אומרת, תחשבו שזה הבית הלבן של אז. אגב, פרעו לא היה צריך מטוס ולא אונייה, או כל החרטומים האלה, או אלה שידעו את זה, הוא פשוט היה עושה ככה בראש, ומכוון בראש שלו את הווז הפנימי שלו, ואומר, אני רוצה להיות עכשיו באוסטרליה, בכתובת כזו וכזו, הוא נוחת שם תוך שנייה, או דקה, או חצי דקה, הוא פשוט עובר במהירות C, ולכן מי שחושב שהם ציר רכבות, אז תדע לך שהטכנולוגיה של היום היא כמו גרגר חול R. זאת אומרת, שתבינו מה ההבדלים, זה לא עניין של קפיצת הדרך, אלא ככה הם התנהלו. זאת אומרת, כשאומר לך רחב על החמור, אז הוא היה עולה על החמור שזה, נגיד, לא החמור שאתה מכיר היום, איזה סוג של איזה, מה שנקרא, חללית של אבאמין, ונגיד, ואז הוא, או שתגיד שזה היה חמור, אבל חמור פלאי, החמור הזה היה מביל אותו תוך שניות, או דקות, או תלוי מתי, או עניין של, זה ככה היה. אז בקיצור, אז אל תשאל לך קפיצת הדרך, אתה רוצה להתעסק בכישופים ובדברים כאלה, יש גם היום מצב כזה שאתה יכול או משהו מתייחס לתורת הקוונטים, אבל זה לא צריך להיות שם, זה פשוט מבחינת העניין של לעבור ממקום למקום, זה טכנולוגיה שאפשר לעשות אותה, זאת אומרת, היא קיימת, אבל זה לא השידור, אז איך עושים את זה, כי זה לא פה, זה הכל מצטבר בסוג של רמה של כשפים אלו אחרים, בסוג של יש עדיין היום בזמננו אנשים שיודעים לעשות את זה, אני לא יודע אם ממש זה, אבל החלבן רבי חיים כהן ידע לעשות את זה. אבל זה לא הקטע עכשיו, זה לא הסיפור של קפיצת הדרך, רק שתבינו שיש כזה דבר. ורק רציתי להביא את זה בפרופורציה בין מה שהיה אז להיום, שנבין רגע איפה אנחנו יכולים, אני אחזור רגע לפרעו ומה זה בועל פרעו. עכשיו, העניין של פרעו, וכדאי שתהיו פה קשובים להבין את הסיפור הזה. זאת אומרת, פרעו הקיף את עצמו, קודם כל, באיזשהם מקום מאוד מאוד מוגן, הכי מוגן בעולם. זאת אומרת, שבכל שלב שאתה רוצה להגיע לארמונו של פרעו, אין אחד, קודם כל, הכל כישוף. הכל מסביב כישוף. זאת אומרת, יש שם כלבים שהם, הראש שלהם, זה ראש של כלב, הגוף של בן אדם, סוג של שינדלדים ששומרים על ארמונות פרעו וכל מיני יצורים וכל מיני חיות אמתניות שכולם הולפו וחונכו הן בצורת הכישוף והן בצורת האילוף לשמור על הארמונות שלו ואף אחד, בן אדם לא יכול להגיע לשם. זאת אומרת שככה אומר המדרש, כשמשה ואהרון הגיעו לבית המלך של פרעו, כי הוא אמר לו בהתחלה לך אל פרעו, ואז כשהגיעו משה ואהרון לשם, אז מה שקרה שם המון דברים פליאים, ובשביל זה פרעו הבין שיש פה מישהו שיותר חזק ממנו. עוד לא יודעת כמה יותר חזק, כי היה שם כל מלחמת, כאילו כל כישוף שהוא עושה, משה עושה בצד של הקדושה ומנטרל לו את הכישוף, ומה שקרה שם שבעצם הוא שם שם את כל השומרים והליגיונרים ואנשים חזקים ואריות ודובים וכל מיני חיות טרף שאומנו לשמירה. משה ואהרון נכנסים, כל האריות הופכים לחתלתולים, מתרפקים, באים אל הקיקים ומשתחווים למשה ואהרון. אפילו, וכל אלה שרואים את זה מסביב, השומרים, מקבלים פחד וחלחלה, הוא בא לגוע בה
החרב שלו, או החרב הפלאית הקוסמית שלו, כי זה לא חרבות של מה שחושבים, הוא מקבל קצר ביד, הוא לא מקבל שיתוק, זאת אומרת, כל, רק הם עוברים, השם הלך עמהם, והביא את הכוח של הקדושה של בורא עולם, זאת אומרת, שנטרלה את כולם. ואז הוא מגיע לפרעה, עכשיו פרעה בגלל שהוא ננס, הוא יושב על מגדל, פירמידה כזה בעצמו, שבעצם, ושם שמה, מין, אתם יודעים, כמו מין צורה של חטים, קווי ברזל, כאיזושהי צורה של חטא, שמתחיל בגובה האדם, וכל צד שאתה מתקדם לכיוון הפירמידה שיושב למעלה, הוא בן אדם מתכופף, מוריד את הראש, מתכופף, עד שהוא מגיע אליו הוא שוכב. זאת אומרת, זה סוג גם של פירמידה, אבל מאונחת. זאת אומרת, ואז הוא היה צריך, כשהוא מגיע לפרעה, היה צריך לדבר איתו ככה, לשוכב, ידיים פרגדן, ומדבר איתו, שתבינו איזה כוח של מלך זה. זאת אומרת, אי אפשר לעמוד לידו, זאת אומרת, ואסור לעמוד לידו, הוא חייב, אז לכן, אז מה קרה? אז פה, משה ואהרון שינו את הכללים. ואז אהרון ומשה, כשהם נכנסים, הכל שם משתבש. החיות הופכות לחיות מחמד, מה שנקרא, משתחוות, מלקקות אותם. הליגיונרים, כל האנשי הענק האלה ששומרים שם, משתחווים, רואים כולם יראה למשה ואהרון. ופרעה משתגע, לא מבין איך השומרים שלו לא זזים, הוא מפעיל כשפים ולא מצליח, מפעיל עוד כשפים, מוריד שינדלדים, לא מצליח, הכל נמחק לו, ואז שניהם מגיעים, ואיפה שאלה שצריכים להשתחוות, הם מורידים אותו למטה, והוא נהיה למטה, הם למעלה, תחשבו, 5 מטר גובה, 60 סנטים, עזר כזה, עומד לידו, הוא יכול לדרוס אותו ברגל, אבל בגלל שיש לו כוח של הכישוף, והוא קטן, אז הוא מגדיל את עצמו, מוריד את עצמו, יש כל מיני דברים שיכולים לעשות בכישוף, אבל כסות יכול לעוף באוויר גם, וזה לא סיפורים, זה שמה נמצא במדרשים ובדברים, ועכשיו אני מביא את הדברים כהווייתם, ואותו פרעה, כשאז מגיעה המכה הזאת, שבעצם בפרשת בו, שיש שם 3 מכות קריטיות, זאת אומרת שיש שם בחורות וחושך ודבר, אז הקטע שבעצם, למה היה צריך שהשם יגיד לו בוא אל פרעה? כי מה עשה פרעה? הוא ראה שבעולם הזה, בגשמי, הם יותר חזקים ממנו. אז הוא הפעיל את המגה כישוף שלו, ועלה לסוג של רקיע עליון. כלומר, בוא נראה אותם עכשיו מגיעים אליי. רקיע עליון במקום נקודה בשמיים שיש לו שם מקום. ופתאום, בשביל להגיע לאותו רקיע, אתה חייב להחזיק את ידו של בורא עולם. אז הוא אומר לו, בוא אל פרעה, בוא אליי, אני אעלה אותך לרקיע הזה. פתאום פרעה, כשהוא מעלה אותם לאותו רקיע, הוא מקבל שוק. הוא אומר, רגע, איך הם הגיעו לרקיע הזה? אין בן אדם שמגיע לפה, רק מלאכים. ואז הוא מבין שיש לו פה מישהו ששווה לו בכוח, וגם אל תשכחו שפרעה הכיר את משה, הרי משה גדל בבית פרעה, ויכול מאוד להיות שהם היו אחים, כביכול חורגים, אבל אחים, ושניהם למדו באותו בית ספר לכישוף, כי שם לומדים כישוף, ורק שמשה גם הוא ידע שפה אחת יותר, כי הוא היה הבן של אמרם, ולא של פרעה, אמנם הוא גדל כבית פרעה, אבל אביו היה האיש, אחד האנשים שלא חטאו מעולם, ובעצם יכלו לעשות בעולם הזה מה שהם רוצים, ואמו נולדה בין החומות, שזה גם כן דברים שהם צריכים ביאור, אבל לא עכשיו. מבחינת הרעיון, אבא של משה היה צדיק הדור וראש סנהדרין, זאת אומרת שהוא ידע, וכל אחד שהוא ראש סנהדרין חייב לדעת את כל שפות הכישוף שקיימות בעולם, ולכן יש עניין שהוא העביר את הידע הזה למשה, ונכון, הסיפור עם השירותים ידוע, שהוא היה הולך לעשות את השירותים ביאור, באמצע הבוקר, ואז משה היה מתייצב לו, לך אליו, היה שולח אותו בדיוק בזמן שבבוקר מוקדם, ששם הוא היה אומר שאני הולך לעשות, להוציא מים, להשקוט את מצרים, כך הוא אומר, היה יוצא לבדו ב-5 בבוקר, שם הוא יעשה את הצרכים שלו, מתאפק כל היום, אבל היה יוסף, והיה בא אליו משה בדיוק בדקה, שם השם שם אותו, דקה
לפני שהוא הולך להכניס את הצרכים, ואז הוא היה מכניס אותו ללחץ, כי זה מישהו רוצה צריך פיפי וכאלה, ואז הוא לא... נכון, בסדר, אז בקיצור, אז למדנו משהו על הסיפור של בועל פרעה, ולהבין שזה בעצם היה לא הסיפור כפשוטם. עכשיו, מה אנחנו כבר בשתיים בלילה. בקיצור, אז הקטע של, שאפשר להבין, מה שאנחנו מדברים כאילו על היום, אז היום הכישוף הוא נמצא תודעתי, בהיפנוזה, כמו שטל כתבה, או בצורה אחרת של הנדסה תודעתית, שבעצם משתמשים במכשור הטכנולוגי, בכל האנטנות האלה שהם פיזרו, שחודרים חודרים לנו לנשמה, ובעצם יוצרים. עכשיו היא אמרה קודם שאלה על הקור המהונדס הזה. הקור שאנחנו חווים היום, זה אמרתי כבר בשיעורים הקודמים, זה לא קור טבעי, זאת אומרת, הכל זה מעט השם יתברך, אבל בגלל שהם קיבלו שליטה על העולם הזה, ולא סתם קוראים לזה המלחמה שלהם באקלים, אז האקלים זה אלוקים, זאת אומרת, הם נלחמים באלוקים, וזה שהם כביכול שולטים בזג האוויר, הם גם בעצם הקימו, תשימו לב היום בכל אפליקציה, בכל טלפון שאתם קונים, מבחינת טלפון חדש, או בכלל מכל הטלפונים החכמים, אז מה שיש בהם, עמית פורש בסי. אז כל הטלפונים החכמים האלה בעצם יוצרים את ה... הם יוצרים כאילו דבר מובנה בתוכם מזג האוויר. בוא תתקן, למה? כאילו מי אתם שתדעו מהו מזג האוויר? כאילו הם לקחו את תפקיד הבורא. נכון, זה גם הסך הדעת, זה הכל, כמו שהחרטרון הזאת היא הסך הדעת. אז זהו, אז פה, כי כבר מאוחר, אז אולי אנחנו נחתום את השידור בעזרת השם, כי למרות שיש הרבה דברים חדשים להגיד, אני השתדלתי לעשות עוד שידור, נעשה להשתדל גם מחר ליל שישי, שלא יהיה ארוך מדי ומייגע, וזהו, מה שנותר לי פה בעצם להגיד לכולכם, גם השלג הזה, הם משחקים פה בדברים האלה, הם, כי חלק מהמשחק פה הוא ליצור את אותה שפעת חורפית שבעצם המעבר בין חום, בין, חום לקור, זה בעצם היה הדברים האלה שזה. טוב, אז אנחנו פה נסכם בעזרת השם את השיגור הזה, ומחר בעזרת השם נמשיך. אם נרצה השם, תלכו שיהיה לכם את כל הברכות. טיפול טבעי זה בדרך כלל לחתוך חצי בצל, לשים אותו בחדר, אומנם זה קצת עושה ריח, אבל היא בבוקר תקום מרופת. טוב, אנחנו נעשה את השידור אולי יותר מוקדם, לא יצא לנו, לא תמיד זה יוצא. אז ככה, אז בעזרת השם, נאחל לכולם לילה טוב, ואת כל הברכות. טל, אם את רוצה משהו, את יכולה לפנות בפרטי, אני אעזור לך, אעזור לה. וזהו, אלו הדברים, אלו בעזרת השם שכולכם מבורכים. בכל הברכות שיש, בעזרת השם, נעשה ונצליח, ונתראה מחר בעזרת השם. לילה טוב.